השבוע שנקרא בעזרת השם שבת זו פרשת וירא שנת תשפ"ה נקדיש את השיעור לרפואת מורי ורבי רב שלום מאיר בן עליזה לרפואה שלמה בתור שעה חולי ישראל מרת דבורה שיינדל בת איתקה בתור שעה חולי ישראל ורפואת צירה יסקה בת פסיה בתור שעה חולי ישראל פרשת השבוע שנקרא השבת, פרשת וירא, עוסקת הפרשה בראשיתה בהכנסת אורחים של אברהם אבינו. פותחת הפרשה, וירא אליו השם בלוני ממרא, והוא יושב פתח האוהל כחום היום, וישא עיניו, וירא, והנה שלושה אנשים ניצבים עליו. וירא, וירא תקרתה מפתח האוהל, וישתחו ארצה. כותב רש"י במקום, בשם חז"ל, שהקדוש ברוך הוא הוציא חמה מנרתיקה, כותב רש"י, הוציא חמה מנרתיקה כדי לא להטריח את אברהם אבינו באורחים. למה? כי אברהם אבינו היה בשלישי למילה. וכידוע לכולם מה שנאמר בתורה בפרשת וישלח, ששלישי למילה בהיותם כואבים, זה הזמן הכי כואב לאחר ברית המילה. אז לכן הקדוש ברוך הוא הוציא חמה מנרתיקה כדי לא להטריחו באורחים. ולפי שראה הוא מצטער שלא היו אורחים באים, הוא ראה שהאורחים לא באים, אברהם אבינו היה לו צער מזה, יותר מאשר צער שהיה לו משלישי למילה. הביא המלאכים עליו בדמות אנשים. אז הקדוש ברוך הוא שלח לו מלאכים בצורה של אנשים. אלה הדברים שכותב רש"י הקדוש. ממשיך רש"י ואומר, והנה שלושה אנשים, אומר רש"י, אחד לבשר את שרה, אחד להפוך את סדום, אחד לרפות את אברהם, שאין מלאך אחד עושה שתי שליחויות. תדע לך שכן כל הפרשה הוא מזכירן בלשון רבים, ויאכלו ויאמרו אליו, ובבשורה נאמר ויאמר שוב אשוב אליך, ובהפיכת סדום הוא אומר, כי לא אוכל לעשות דבר לבלתי הופכי, ורפאל שריפא את אברהם הלך משם להציל את לוט. רפאל המשיך הלאה להטיל את לוט. וידוע לכולם, כתוב, ויבואו המלאכים סדומה. אז משמע שכמה מלאכים היו? היו שני מלאכים. מי השניים שהלכו? גבריאל. והלך גם, רפאל הלך איתו ביחד. אז אותו מלאך שהציל את אברהם, אותו מלאך הלך גם להטיל את לוט. אלה הדברים שכותב רש"י. יש דעה נוספת שהמלאך שהלך ביחד עם גבריאל היה מיכאל ולא רפאל. זה לא משנה. אחד מהם הלך, וכמובן שהשאלה שכל אחד שואל, אז יש לך מלאך שעושה שתי שליחויות. גם אם תאמר שרפאל הציל את אברהם, וגם אם תאמר שמיכאל הציל את אברהם, זה לא משנה מי, הוא עושה שתי שליחויות. אז כמובן צריך לדעת מה זה שתי שליחויות, למה הכוונה. אז רבינו בחיי כותב ששתי שליחויות זה לא הבעיה ששולחים את רפאל והוא מרפא בבית חולים שלושה אנשים או עשרה אנשים. זה שליחות אחת, זה לא שתי שליחויות. מתי זה נעשה שתי שליחויות, אומר רבינו בחיי, כשזה דבר והיפוכו. דהיינו, אותו מלאך עושה דין, ואותו מלאך עושה רחמים, זה דבר והיפוכו. בדבר והיפוכו, הוא אומר, שם לא שולחים מלאך אחד. אבל כאשר השליחות היא אותה שליחות, להטיל אנשים, לרפא אנשים, והשליחות היא אותה שליחות, זה לא נקרא שתי שליחויות. זה אחת התשובות שאומרים רבותינו סביב העניין הזה, של אין מלאך אחד עושה שתי שליחויות. אולי נראה בזה בהמשך עוד כמה וכמה תירוצים. יש כאלה שאומרים שמה שכתוב שמלאך לא עושה שתי שליחויות, רק אם זה במקום אחד. אם זה בשתי מקומות, זה לא נקרא שתי שליחויות. הוא גמר את השליחות שלו במקום זה, ועכשיו הוא הולך למקום אחר, זה שליחות חדשה. מה שכתוב שאין מלאך עושה שתי שליחויות, זה באותו מקום. אם זה במקום אחר, אז אין עם זה בעיה. ככה יש תירוץ נוסף. שמופיע בדברי רבותינו. הייתי רוצה להיכנס היום לסוגיה של הכנסת אורחים, זו הסוגיה שנעסוק בה בעזרת השם, אבל נפתח בכמה וכמה שאלות שיהוו את הבסיס להבנת הרעיון. הקדוש ברוך הוא בא לבקר את אברהם, כך אומרת התורה, וירא השם אל אברהם, מה כותב כאן רש"י? אומר כאן רש"י, לבקר את החולה. אמר אביחמה בר חנינא, יום שלישי למילתו היה, הוא בא הקדוש ברוך הוא ושאל בשלמה. אז אם הקדוש ברוך הוא בא לבקר את אברהם ושאל בשלמה, אז למה צריך את המלאך רפאל?
יש לך כבר את מי? יש לך את הקדוש ברוך הוא שבא לרפא את אברהם. אם הקדוש ברוך הוא בא לרפא את אברהם, אז בעצם הביקור של הקדוש ברוך הוא היה אברהם אמור להתרפא. למה צריך לשלוח את המלאך רפאל? עצם זה שהקדוש ברוך הוא בא, זה עצמו מרפא, כמו שאומר הרמב"ן באחד המקומות בפרשה, כותב הרמב"ן, שלא היה צריך ריפוי אחר. ברגע שהקדוש ברוך הוא הגיע לבקר אותו, כבר נרפא אברהם אבינו. כותב הרמב"ן, אומר על, על המילה באלוני ממרא, כותב הרמב"ן, עוד בזה לומר, שהיה לו במראה השכינה ריפוי למחלת המילה. כשהקדוש ברוך הוא בא לבקר אותו, כבר התרפא למחלת המילה. כי כן ראוי להיות, ככה באמת צריך להיות, למה? כמו שכתוב בספר משלי, באור פני מלך חיים, בזה שהוא רואה את הקדוש ברוך הוא כבר מקבל חיים חדש. אז מה אתה צריך את המלאך רפאל? אומר לך, כבר התרפא. הרוח חיים הקדוש אומר, שהוא ראה אותה מרחוק, כבר התרפא אברהם אבינו. הוא ראה את המלאכים, הוא ראה את רפאל המלאך, כך כותב הרוח חיים הקדוש, כאן בפרשה, עצם ראייתו של המלאך, הוא כבר התרפא. זה הלשון של הרוח חיים הקדוש, בראייתו מרחוק, אומר הרוח חיים הקדוש, כבר התרפא אברהם אבינו. טוב, דברי רבותינו קודש הם, ואין לנו רשות לערער אחריהם. אבל בכל אופן, שאלות צריכים לשאול. מה השאלות? בחז"ל הקדושים, בחז"ל הקדושים כתוב שאברהם אבינו לא נרפא. למה לא נרפא? כתוב בפסוק שאברהם אבינו רץ לקראתם. אומרים חז"ל במדרש, שהוא רץ לקראתם, נפתחה לו התחבושת, והתחיל דם לזרול לו על הרגליים. ואברהם אבינו הנשקע והתחיל לסדר את התחבושות מחדש כשהוא רץ עליהם. אמר לו הקדוש ברוך הוא, ירד לך דם תוך כדי ריצה, אתה תזכה בעזרת השם לזכות גדולה. ואומר לך בדמי חיי, ואומר לך בדמי חיי, תזכה לשתי דמים, דם פסח ודם מילה. ככה אמר הקדוש ברוך הוא לאברהם אבינו. אם אתה אומר שעצם הביקור של הקדוש ברוך הוא כבר ריפא אותו, כמו שאומר הרמב"ן, הוא כבר צריך להתרפא על המקום, לא היה צריך לזרוק לו דם. חוץ מזה, כתוב בחז"ל הקדושים, שבשעה שבאו המלאכים לבקר אותו, כך מופיע בחז"ל, בשעה שהמלאכים הגיעו לבקר אותו, כותב רש"י, ראו אותו שהוא פותח וחובש את המקום, פירשו ממנו, זה הלשון של רש"י, בפרשה שלנו, כותב רש"י, אומר רש"י, כשראו אותו כת חזיוהו, דאבי שרי ועשר, כשהם ראו שהוא פותח וקושר את התחבושת, פירשו ממנו, הם עזבו אותו. מיד וירץ לקראתם, הוא רץ. אז לא מסתדר עם מה שחז"ל אומרים. אתה אומר שעצם זה שהקדוש ברוך הוא בא, הוא כבר התרפא. ואתה אומר שהמלאכים באו, הוא כבר התרפא. אתה רואה שהוא לא התרפא לא מהקדוש ברוך הוא, ולא מהמלאך רפאל. מאיפה יש לנו? עוד ראיה. פעם אחת הוא רץ אחרי המלאכים, אומר המדרש, נפטר לו התחבושת. פעם השנייה הוא רץ אחרי הבקר, ולבקר רץ אברהם, אומרים חז"ל, הוא רץ אחרי פר אחד שברח, למערת המכפלה, אברהם אבינו רץ אחריו ונפתח לו התחבושת. נפתח התחבושת, נשכב אברהם אבינו וסידר את התחבושת שלו. אז אמרת שהוא התרפא, אז מה זה כל הזמן עוזר לו דם? מוכרח להיות, על פי מה שאמרנו כאן, שאברהם אבינו לא התרפא לא על ידי הקדוש ברוך הוא ולא על ידי המלאך רפאל. הוא לא התרפא. שלחו את השלח מלאך רפאל, אנחנו רוצים לדעת בכלל בשביל מה נשלח המלאך רפאל. אם עצם זה שהקדוש ברוך הוא בא לרפא אותו, כמו שאומר הרמב"ן, הוא כבר התרפא, מה אתה צריך את המלאך רפאל? ואם הקדוש ברוך הוא בא והוא לא התרפא, אז אם הקדוש ברוך הוא לא ריפא אותו, אז למה שהמלאך רפאל כן ירפא אותו? מה מונח כאן בכל התהליך הזה? טוב, השאלה הזאת מופיעה במאמרי השבתות של הבני סוסכו. שם זה מופיע, מה זה קשור מאמרי השבתות לרעיון הזה, אנחנו צריכים ללמוד את זה. אבל דבר ראשון שנדע שיש שאלה כזו. בא בני סוסכו ואומר, אני לא מבין משום מה צריך לשלוח את המלאך רפאל. לשם מה צריך לשלוח את המלאך רפאל? מה השאלה שלו? השאלה שלו היא פשוטה מאוד. הוא אומר, הקדוש ברוך הוא מרפא, זאת רפואה נצחית. למה? אתה אומר כל יום, רפאינו השם. יפה. למה אתה אומר רפאינו השם? אני מקריא לכם בני סוסכו, מאמרי השבתות, מאמר ו' אות י"ב. כותב אבני סוסכו, הנה מבואר בזוהר, זוהר חדש, פרשת בלק, עמוד ס"ז, נאמר בספר ירמיהו פרק י"ז, רפאיני השם וארפה. למה ללמים ארפה? הוא פירש שם הכוונה שהרפואה נעשית על ידי מלאך, רפאל, איננה רפואה בטוחה עולמית.
כאשר רפאל המלאך מרפא אדם, זאת לא רפואה עולמית. למה? תשמעו מה שכותב בני יששכר. והנה המלאך עובד. המלאך הוא נקרא שליח, הוא נקרא עובד. אז המלאך הוא עובד. אם המלאך הוא עובד וזה עבודתו לרפות, הנה הוא משתוקק שאחר יום או יומיים שוב ישלחהו הקדוש ברוך הוא לעבוד עבודה שממונה עליה. הוא לא מעוניין שיתרפא הבן אדם. למה? כיוון שאם הוא מתרפא אין לו יותר עבודה. אז הוא מעוניין לרפא אותו ושיהיה שוב פעם חולה ושוב פעם ירפא אותו. זה מה שהוא רוצה, לרפא אותו שיחזור שוב פעם כדי שישלח אותו. זה התפקיד שלו בשליחויות. אבל מה שאין כן, רפואה שבאה מהקדוש ברוך הוא, מה היא? בלא שליח, היא רפואה בטוחה עולמית. הרפואה הזאת רפואה נצחית, היא בטוחה עולמית. וזה פירוש הדבר, רפאיני השם, אתה בעצמך, אז וירפא. באותו רגע שאתה ריבונו שלם תרפא אותי, זה רפואה עולמית, ובוודאי לא עולמים. עד כאן אומר רבני יששכר. חבותיי, הקדוש ברוך הוא בא לבקר את אברהם, אז למה הוא לא ריפא אותו? למה הקדוש ברוך הוא לא ריפא אותו? שלח את רפאל, אתה רואה שגם אחרי שהוא שלח את רפאל, עדיין אתה רואה שהיה לו דם. אז זה סימן שהרפואה שלו לא הייתה. בא אבני יששכר כאן במאמרי השבתות, ואומר שבאמת רפאל לא ריפא אותו. מי שריפא אותו זה הקדוש ברוך הוא ריפא אותו. נו, צריך לדעת מה נעשה כאן בסדר הזה, שאתה רואה שגם אחרי שהקדוש ברוך הוא ריפא אותו, עדיין יש לו דם, ועדיין הוא רץ והפצע מדמם, ואתה רואה שרק אחרי שהמלאכים הלכו, אז הוא התרפא. מה מונח כאן בסדר הזה? ננסה בעזרת השם לבאר את הדברים עד כמה שידנו משגת. שאלה נוספת שמאירים הרבה מפרשים, את הראשון איפה שמצאתי זה לראשונה בחידה, רבי דוד אזולאי. הוא שואל מדברי גמרא, הגמרא נמצאת במסכת בבא בתרא, בדף תזיין. אומרת הגמרא, אבן טובה הייתה תלויה בצווארו של אברהם אבינו, שכל חולה הרואה אותו מיד מתרפא. אבן טובה הייתה לאברהם אבינו בצווארו, לא ניכנס כרגע אם זה כפשוטו או לא כפשוטו, זה מה שחזל הקדושים אומרים, שכל מי שמסתכל על זה היה מתרפא. שואל הרב, החידה, אז למה אברהם אבינו צריך את המלאך רפאל? למה הוא צריך את הקדוש ברוך הוא? מסתכל, הקדוש ברוך הוא נתן לו אבן, שיסתכל על האבן ויתרפא. יש לך דבר יותר טוב מזה, שיש לך אבן, שכל מי שמסתכל עליה מתרפא, תסתכל על זה. דבר הכי פשוט שישנו. שם נחזור לדברי הגמרא, ונשאל שאלה נוספת. הגמרא במסכת בבא בתרא אומרת שאבן הייתה לאברהם אבינו, שכל מי שיסתכל על האבן הזאת, תתרפא. שואלת הגמרא, לא היה מציאות של חולי בימי אברהם אבינו. לא היה מציאות של חולי. למה? כי אומרים חז"ל, עד שלא בא יעקב אבינו וביקש חולי בעולם, לא היה חולי בכלל. שנאמר ביוגד ליוסף, והנה אביך חולה. אומרים חז"ל, עד יעקב אבינו לא היה חולי. אז מה אתה צריך את האבן? שאלת תוספות שם, במסכת בבא בתרא. אומר תוספות, לא היה חולי הגוף. חולי של גוף לא היה. מה זה חולי של גוף? יש בני אדם שהגוף שלהם נחלש עם השנים. מתחילים בעיות במעיים, המעיים כבר לא עובדות 100%. מקבלים מחלה כזאת, מחלה כזאת, הלבלב לא עובד טוב, מתחילים בעיה של מחסור באינסולין, כל מיני בעיות שישנם, הכליות כבר לא עובדות טוב, יש הקריטנין גבוה, כל מיני בעיות שהגוף מתחיל לייצר, אדם נהיה מבוגר, המנוע כבר לא עובד, זה לא מנוע טורבו, אוברול אי אפשר לעשות, אז לאט לאט המנוע נחלש, זוכים כדור כזה, זריקה כזאת, משפרים. חולי גוף לא היה עד יעקב אבינו, מה כן היה? אומר תוספות, מכות כן היה. מה זאת אומרת? אדם שנפל מסולם, נחבל, צריך לרפות אותו. זה כן, זה ודאי היה. אחד לקח מסמר, ונתן מכה עם המסמר ודפק את האצבע. ודאי שחולי כזה היה. חולאים כאלה היו בעולם. אז ודאי שחולי כזה היה. אז מה עשה? הוא אומר, זה ודאי שחולי הגוף לא היה. אז מי התרפא? התרפא אדם שניזוק בצורה חיצונית, כגון נפל מהסולם, נפל במדרכה, נפלה מכה באצבע שלו עם איזמל, אז זה חולי שהתרפא על ידי, באת עם העגלת נכים, שברת את אגן הירכיים, באת לאברהם, הסתכלת על האבן, קמת מהכיסא והחזרת את העגלה בחזרה למרכז השאלת ציוד רפואי, החזרת את זה בחזרה, זה היה האבן. אם ככה רבותיי, מתעצמת השאלה עוד יותר. אברהם אבינו לא היה חולה בחולי הגוף. מה היה לאברהם אבינו? חולי של מכה, ממה? מברית מילה. לקחו איזמל וחתכו את העורלה. אז אם זה מזה, אז אין לך דבר שמרפא אותו יותר ממה?
יותר מהאבן. אז למה הוא לא מתרפא על ידי האבן? מה מונח כאן? אז הספר שער בתרבים אומר תשובה קלאסית. מה הוא אומר? אין חבוש מתיר עצמו מבית האסורים. תשובה ידועה, מפורסמת. אברהם אבינו היה חולה, הוא כולם מתרפאים על ידי האבן, הוא לא. אין חבוש מתיר עצמו מבית האסורים, כמו שמצאנו שרבי יוחנן ריפא את רבי חייא בר אבא, והוא לא יכל לרפא את עצמו. כך מביא הרב שער בתרבים. אחידה כותב תשובה יפה מאוד, אומר אחידה, הוא לא רצה להתרפות בצורה שאיננה ישירות על ידי הקדוש ברוך הוא. לא אבן ולא רפואה על ידי רופא, שום דבר. מה הוא רצה? הקדוש ברוך הוא אמר לו, התהלך לפניי ויהיה תמים. זו מצווה שהפכה את אברהם אבינו להיות מושלם. עד עכשיו אברהם אבינו היה חסר שלמות. למה הוא היה חסר בשלמות? כי היו חסרים לו כמה וכמה דברים. עכשיו שהוא עשה ברית מילה, הוא קיבל שליטה על העיניים שלו ועל האוזניים שלו, וקיבל שליטה על כל הרמ"ח איברים. אמר אברהם אבינו, אם הקדוש ברוך הוא אמר, התהלך לפניי ויהיה תמים, על ידי ברית מילה, אז אני נסבול. אני לא מבקש לעשות כביש עוקף ייסורים. אם הקדוש ברוך הוא רצה שאני אעשה ברית מילה, וברית מילה באה על ידי ייסורים, אני אקבל את זה כמו שזה. לכן הוא לא רצה להתרפות על ידי משהו אחר. כך כותב החידה. בספר של האדמו"ר מקלויזנבורג, נקרא שפע חיים, אומר פשוט, אומר, הוא רוצה לומר, שמה שהקדוש ברוך הוא אמר לאברהם אבינו, התהלך לפניי ויהיה תמים, מה זה תמים? תמים פירוש הדבר, כמו שכתוב, תמים תהיה עם השם אלוקיך, ולא תחקור אחר העתידות. פירוש דבר, אל תלך לרופאים, כמו שאומר הרמב"ן, מה לרופאים בבית יראי השם? מה אתה מחפש אצל רופאים? אדם שהוא ירא שמיים, לא מחפש אצל רופאים. אמר אברהם אבינו, הקדוש ברוך הוא אמר, התהלך לפניי ויהיה תמים. הקדוש ברוך הוא ציווה, מה זה יהיה תמים? אל תחקור אחר העתידות, אל תחפש רפואות לא קונבנציונליות, ולא אבן שנמצאת אצלך בצוואר, שום דבר. תחכה שזה יתרפא בתמימות, בלי לחקור אחר העתידות. תעשה מה שאני אמרתי לך, ואל תרפא את המקום הזה. אומר השפע חי, זה חלק ממה שנאמר לאברהם אבינו, לא להתרפות על ידי דברים אחרים. אלא מה? אפילו לא תרופות לא שקוליות ולא תרופות אחרות. תלך ותתרפא על ידי זה שאני אגיד לך שבעזרת השם ישלח לך את הרפואה. טוב, עד כאן הדברים. אני רוצה ברשותכם לשאול כמה וכמה שאלות. אילו לא היה מגיע המלאך רפאל, הקדוש ברוך הוא לא ריפא אותו, לכאורה, אם תאמר שהוא שלח את המלאך רפאל, אז משמע, הקדוש ברוך הוא בא. שלח את המלאך רפאל, סימן שהקדוש ברוך הוא לא ריפא אותו. אם תאמר שהקדוש ברוך הוא ריפא אותו, כמו שאומר הרמב"ן, אז בשבילו הוא שלח את המלאך רפאל. לא מבין בשביל מה צריך את רפאל המלאך בנושא הזה. למה? שאלה פשוטה מאוד. רבותיי, ביציאת מצרים, כמה אנשים נימולו? כמה אנשים נימולו? כמה? לא יודע, מיליונים. למה מיליונים? מסיבה פשוטה. כל יוצא מצרים היו ערלים. היו ערלים, ביטלו מצוות ברית מילה, נכון? כולם היו ערלים. חוץ ממי? שבט לוי. שבט לוי וברית חיים צורו. הם שמרו ברית גם במצרים ושמרו ברית גם במדבר. כולם היו ערלים. אינני יודע להגיד לכם, אם הגיל של אנשים שנימולו ביציאת מצרים היו יותר מבוגרים מאברהם אבינו או פחות. אינני יודע. לא עשיתי חשבון ולא מצאתי מישהו שמדבר על זה. נימולו מיליוני אנשים. היה 600 אלף איש מבני 20 עד 60. וכמה היו פחות מ-60? וכמה היו אצלך יותר מ-60? וכמה היו פחות מ-20? אינני יודע. חופץ חיים עושה חשבון שביציאת מצרים היו 5 מיליון אנשים. כך עושה חופץ חיים חשבון. כמה מתוכם גברים? לפחות חצי. חצי מתוכם גברים. כולם נימולו, בשלושה ימים נימולו. משה רבינו מעל, ביחד עם אהרון, ביחד עם יהושע בן נון, שלושה אנשים עשו ברית מילה, אחד עשה את הברית, אחד פרה, אחד שם את התחבושת, כל אחד עשה את התפקיד שלו. חז"ל מספרים איך בדיוק נעשה הדבר הזה. רבותיי, פלא פלאי פלאות, זה נעשה בדרך ניסית. אתה מדבר פה על מיליוני אנשים שנימולו בשלושה ארבעה ימים. רפאל המלאך בא לרפא אותם? ודאי שלא. למה לא? כי הם לא חולים בפיקוח נפש. אז לא מגיע. מה מגיע מלאך רפאל? הוא מגיע לכל פצע קטן שאדם חתך את עצמו, ניסה לחקור, אני יודע, חתך את האצבע שלו קצת, אומר רפאל, איך תרפא אותו? הקדוש ברוך הוא נתן לך תרופות שתשים שם יוד וזה ירפא אותך. זה הקדוש ברוך הוא שלח לך את היוד. תשים שם חומר והחומר הזה מרפא אותך. יש דברים שהם ניתוחים בומבסטיים, שם נמצא המלאך רפאל. המלאך רפאל נשלח לך לבית חולים, אדם הזה עובר ניתוח לב, אדם הזה עובר ניתוח מוח, שם צריך מה שנקרא להפעיל את המלאך רפאל.
בקטנה, ציפורן חודרני, מגיע מלאך רפאל? ודאי שלא, אני פחד, אני חושב ככה. לא מצאתי, אבל ההיגיון אומר, אלה דברים שנעשים בצורה עדינה, לא מפעילים תותחים כמו המלאך רפאל. מי ריפה את כל האנשים שהיו במדבר 40 שנה? 40 שנה היו במדבר. נכנסו לארץ ישראל, מה עשה יהושע בן נון? מל את כולם, עשה לו חרבות צורים, ושם מל את בני ישראל. שם לא היו זקנים. כל אלה שהיו במדבר, נימולו, בסדר? באנשי ביתו של אברהם אבינו, היו ילידי בית, מקנת כסף, היה אליעזר, היה ישמעאל, כולם נימולו. מאות אנשים נימולו באותו יום, קראנו בשבוע שעבר. אינני יודע אם היו שם אנשים יותר מבוגרים מאברהם אבינו, או פחות מבוגרים מאברהם. אברהם אבינו יכול להיות שהוא היה הכי מבוגר. בא המלאך רפאל לרפא את כולם? ודאי שלא. מה היה קורה אם אברהם אבינו לא היה מגיע מלאך רפאל? אין מלאך רפאל. ממה אברהם אבינו כמה זמן היה לוקח לו להתרפות? כמה זמן? שבוע, 10 ימים, שבועיים. כמה זמן לוקח להתרפות? אדם צעיר, שבוע, אדם מבוגר, שבועיים. תינוק, 3 ימים. 4 ימים, 5 ימים. זה פחות או יותר הפרוצדורה. שולחים את המלאך רפאל כדי לרפא אותו מיד. למה, מה קרה? אברהם אבינו יכול לסבול במשך 10 ימים, לסבול 10 שבועיים. לא שאני חס וחלילה אומר שאברהם אבינו יסבול. אברהם אבינו כתוב, אמר קדוש ברוך הוא על פי מה שאומר, אסף החיים, קדוש ברוך הוא אמר לו, יתהלך לפניי ביתמים, אל תדרוש ברופאים, אל תעשה פעולות אחרות. אז למה שלחו את המלאך רפאל? מה מונח כאן בשליחת המלאך רפאל כדי להציל את אברהם אבינו? מה מונח? אברהם אבינו היה בפיקוח נפש? יוצא מצרים, ביקור חולים זה של הקדוש ברוך הוא, הקדוש ברוך הוא ביקר חולים. רפאל לא מבקר חולים, רפאל בא לרפא את אברהם, כך אומר רש"י בשם הגמרא במציע, הוא בא לרפא אותו. מה לרפא? ברית מילה? אז זה אתה מרפא? כל יוצא מצרים שלח להם את המלאך רפאל, כל אלה שנכנסו לארץ ישראל שלח המלאך רפאל, ודאי שלא. אז מה קרה? מה צריכים כאן? אילו אברהם אבינו היה הולך בדרך רגילה, לא דרך בלתי קונבנציונלי, היה מרגיש כאבים, 10 ימים, בדיוק המקסימום, 15 יום, וזה היה מתרפא. למה הקדוש ברוך הוא שלח את המלאך רפאל, והוא שלח את המלאך רפאל בשישי למילה? לכאורה השאלה היא הרבה יותר קשה. אם הקדוש ברוך הוא כבר שלח את המלאך רפאל ביום השלישי, שישלח אותו ביום הראשון. למה הוא צריך לסבול יומיים? נכון, ביום השלישי ביותם כואבים, הכאב יותר חזק. תשלח את המלאך רפאל מיד אחרי הברית, תרפא אותו, לא ירד לו דם, יכול לרוץ אחרי המלאכים, יכול לרוץ אחרי הפר, והכל בסדר גמור. לא. יום הראשון הוא סובל, ביום שני הוא סובל, ביום שלישי. ומה היה קורה אם אברהם לא היה מצטער? ראה הקדוש ברוך הוא שאברהם מצטער, אז מה הוא עשה? שלח לו 3 מלאכים בדמות אנשים. ואם אברהם אבינו לא היה מצטער שבאו באים אורחים? לא היה מצטער. אז מה היה קורה? לא היו באים אורחים. ואז מה? ממה הוא היה מתרפא? ממה? רפואה פרטית שלו, שם הזה את האבקה, והכל בסדר גמור. אז צריך להאמין מה קרה כאן. דבר ראשון, אברהם אבינו הסתער שלא באו אורחים, אז הוא שלח לו אורחים. באו האורחים, בתוכם נמצא המלאך רפאל כדי לרפא אותו. אם אתה רוצה לרפא אותו, תרפא אותו ביום הראשון, בלי הקטע הזה שהוא מחכה לאורחים. אתה רוצה לרפא אותו, על היום הראשון תרפא אותו. קדוש ברוך הוא בא לבקר את החולה, יכול להיות שעד 3 ימים אין לו דין של חולה בכלל. למה? כי אם לא כואב לו, אז הוא לא נקרא חולה. רק ביום השישי הוא נקרא חולה. גם זה יכול להיות. אבל צריך לדעת מה כתוב כאן, מה נעשה כאן בכל התהליך הזה, שהקדוש ברוך הוא סיבב לשלוח את המלאך רפאל ביום השלישי, בהכנסת אורחים וכו'. שאלה נוספת עוד יותר קשה. אין מלאך אחד עושה 2 שליחויות. שבאו מלאכים בהתחלה, בשביל מה הם באו? בשביל מה הם באו? מה אומר רש"י? ראה הקדוש ברוך הוא שאברהם אבינו מצטער שאין לו אורחים, שלח לו אורחים, אז בשביל מה המלאכים הגיעו? בשביל מה המלאכים הגיעו? להיות אורחים. אז אתה אומר שאין מלאך עושה 2 שליחויות, אז איך מאורח הוא פתאום נהיה מלאך רפאל? איך מאורח הוא פתאום נהיה מלאך גבריאל? איך הוא נהיה מאורח מלאך מיכאל? אמרת שהוא בא בתור אורח. אם אתה אומר שבהתחלה הוא בא בתור אורח, ואחרי זה הוא בא לרפות, אז יש לו 2 תפקידים. אמרת אין מלאך אחד עושה 2 תפקידים? מה מונח כאן בכל היסוד הזה? טוב, רבותיי, בוא נלך הלאה בסייעתא דשמיא. כדי להבין את הדבר, הייתי רוצה רק לעמוד על שאלה נוספת. השאלה הנוספת היא שאלה שרבותינו דנים בה. רבותיי, האם זה פעם ראשונה שאברהם מכניס אורחים? האם זה פעם ראשונה בהיסטוריה שבאים אורחים לאברהם אבינו? ודאי שלא. כמה שנות ותק יש לאברהם אבינו בהכנסת אורחים?
כמה שנות ותק? לחשבוני הוא כבר 22 שנה מכניס אורחים. למה? אברהם אבינו הגיע לארץ ישראל, בן כמה הוא היה? ב-75. הוא בא לארץ ישראל, התחיל לעשות פעילות, נהיה רעב, ירד למצרים, לא היה לו גם כסף. אמרנו שבכל מקום הוא השאיר חובות, בחזור פרה כפותיו, נגמר לו הכסף. בחזור אברהם אבינו חוזר עמה, ואברהם כבד במקנה, בכסף ובזהב. הוא חוזר בחזרה, ברוך השם, עתיר נכסים בסייעתא דשמיא. עתיר נכסים, פותח בתי תמחוי. למה הוא פתח בתי תמחוי? מי נתן לו את הרעיון הזה? הקדוש ברוך הוא אמר לו לפתוח? ודאי שלא. מה הקדוש ברוך הוא אמר לו? שום דבר, תלך לארץ ישראל, שאני אברך אותך, שם תהיה עשיר, שם תזכה לבנים, כאן יהיה אתה זוכה לפרסום, שם תזכה לפרסום. מי נתן לו את הרעיון לעשות בית הכנסת אורחים? אומרים חז"ל, מדרש שוחר טוב בתהילים, כמדומני מזמור ל"ז, כתוב שם ששם בנוח נשאל כמדומני על ידי מלכי צדק מלך שלם, הוא שאל אותו, תגיד, באיזה זכות יצאת מן התיבה? כך הוא שאל אותו. נו, כך הוא שאל, מלכי צדק מלך שלם, שאל, באיזה זכות יצאת מן התיבה? מה הוא אמר לו? מה אמר לו? בזכות שנתנו אוכל לבעלי חיים, ולא ראינו שינה לעינינו. שינה לעינינו, לא ראינו שינה. לא תאמר שלא ישנו, כי הגמרא אומרת שאין מציאות כזאת שאדם יעברו עליו שלושה ימים בלי שינה. אלא מה? הם לא הלכו לישון. לא לבשו בעברית פיג'מה, באנגלית נמנמת. לא לבשו את זה, אלא נשארו עם הבגדים וישנו. איך ישנו? כמו בשיעורים, ככה. פה חצי שעה, שם חצי שעה. שינה, מה שנקרא, שינה קונבנציונלית, לא משהו מיוחד. רגילה, יפה מאוד. אמר לו, אמר אברהם אבינו, מה אלה שנתנו אוכל לבעלי חיים? ניצלו, אני הולך לתת אוכל לבני אדם. מיד, פסוק בפרשה, והייתה אשל בבאר שבע. מה זה אשל? אכילה, שתייה, לוויה. ברש"י כתוב לינה, אבל אברהם אבינו לא נתן לישון. אברהם אבינו רק נתן להתארח, לאכול ולשתות. מה עשה, מה הרוויח אברהם אבינו? אברהם אבינו הרוויח שכולם אכלו אצלו, והוא כתב, מחירון, בבקשה, פרגית, 500 שקל. זה חומוס, ככה וככה. עשה תפריט, ברוך השם, רשימה שלמה. מי שלא רוצה לשלם, יש אופציה. תגיד ברכת המזון. כמה אתה לוקח ברכת המזון? 5 דקות. תגיד ברכת המזון. תודה רבה לבורא העולם שנתת לנו לאכול ארוחת צהריים דשנה. זה הכל, תגיד את זה. אמרת את זה, לא צריך לשלם. זה התשלום. מי ידמי? למה לא? בשמחה רבה. כל אחד בא, אומר, מה זה? בריך רחמנה. תודה רבה לקדוש ברוך הוא. שנתן לנו ריפטה, נתן לנו לחם, ונתן לנו בשר. ואז אנשים שאלו, מי זה הבריך רחמנה? מי זה? מי זה? זה הבעל הבית פה? מי זה הרחמנה? מי זה בריך רחמנה? מי זה? אמר אברהם אבינו, יש קדוש ברוך הוא, קדוש ברוך הוא זן ומפרנס, מקרני רעמים, מדביצי קנים. אתם יודעים מי זה? הוא השליט, הוא מביא את האוכל וזן, ברוך השם. אך לאט לאט, אנשים התחילו לשמוע, איך כתוב בפרשת שבוע הבא, והשביעך בהשם אלוקי השמיים ואלוקי הארץ. מה כתוב? אמר אברהם אבינו שאני באתי לארץ ישראל, אף אחד לא ידע שיש אלוקים על הארץ, מה ידעו? אמרו, יש בשמיים מישהו. מי הוריד אותו לארץ? מי פרסם את השם שלו? אני, איפה פרסמתי אותו? בבתי תמחוי שאני עשיתי, ככה התפרסם שמו של הקדוש ברוך הוא בעולם. אני פרסמתי אותו, כי גדולה לגימה שמקרבת, ואדם יושב ארוחת צהריים, מבסוט מהחיים, ברוך השם, גם לא עולה לו כסף, צריך להגיד טקסט של 5 דקות, ומשתחרר, הלוואי שתעשה ככה בסופר. אתה יוצא עם עגלה עמוסה, ואתה אומר, בריך חחמנה, יוצא עם העגלה. כולם היו אומרים, ברכת המזון, גם ישר והפוך, לא? ברוך השם, בשמחה גדולה. ובסופר אתה משלם, אצל אברהם אבינו לא שילמו, רק תגיד ברכת המזון, הכל טוב מאוד. זה מה שנעשה אצל אברהם אבינו. רבותיי, 22 שנה של פעילות של אברהם אבינו בארץ ישראל, אפילו לא מילה אחת בתורה. אפילו לא מילה אחת בתורה. לא כתוב, הייתה אשל בבאר שבע. איפה? בסוף הפרשה שלנו, אחרי שהוא קרת ברית שמיים אבימלך, והייתה אשל בבאר שבע, אומרים חז"ל, שמה? נטע אשל ופרסם את דבר השם בעולם. למה התורה לא כותפרת על זה שום דבר? פרשת השבוע שלנו, אברהם אבינו בשלישי למילה, מכניס אורחים. אורחים, באים אורחים. איזה אורחים? מלאכים. מלאכים בכלל לא צריכים אוכל. אלא מה? אמר רב יהודן, עושים את עצמם כאילו אוכלים. עושים את עצמם כאילו שותים. אומר המדרש, בויקרא רבו פרשה ל"ד, ומה מישהו עושה חסד עם מי שאינו צריך לחסד? אברהם עשה למלאכים חסד, הם לא צריכים חסד, הם צריכים לאכול, הכניסו את זה פה בתוכו. שותים? לא, שפכו על הרצפה, היה דשא,
אברהם אינו הסתכל רגע, עשו פשוט ככה למטה, הכל בסדר גמור, אמרו, וואלה, הם זריזים, שותים, רביעית ב-20 שניות, היה לפני רגע בקוס, פתאום אתה רואה את זה איננו, למטה בגינה, ברוך השם, צמחו צמחים, כי הם שפכו למטה בגינה את השתייה, הכל בסדר גמור. אז עשו חסד עם מי? עם מי שלא צריכים חסד. אברהם אבינו בשלישי למילה, בכל הכוחות שלו, עם אנשים שלא צריכים את זה, בכאילו. לא אוכלים, לא שותים, והוא הולך לשחוט מה? 3 פרים כדי לתת לכל אחד לשון בחרדל. למי? לאנשים שלא צריכים את זה. אמר לו הקדוש ברוך הוא, ומה מי שעושה חסד למי שלא צריך לחסד, אברהם למלאכי השרת, מה אמר לו הקדוש ברוך הוא? כתוב, הוא עומד עליהם תחת העץ ויוכלו, אתה מתה ושירת אותם, ומה? נתת להם שירות, אני אשלם לבניך. במה? נתן לבניו מן שירד להם, הביא להם בעירה של מרים שעולה להם, והסלב מצוי להם, ונענה כבוד וכיפים אותם, ואמרו נזן, עושה לפניהם. אתה נתת להם לאכול מה? לחם. מרי 3 עם קמח סולת, לושי והסיוגות, נתת להם לחם, תקבלו מן. הבאת להם מים, תקבלו בער. הבאת להם בשר, יקבלו סלב. אתה עומד עליהם, ענני כבוד. זה הקדוש ברוך הוא שילם. למה? לחסד שהיה בכאילו, לא חסד אמיתי בכלל. למה? הם לא צריכים חסד. ומה אלה שלא צריכים חסד, שילם הקדוש ברוך הוא, על אחת כמה וכמה שישלם הקדוש ברוך הוא על חסד אמיתי? ממשיכים חז"ל, במדרש רבה פרשת השבוע. אמר הקדוש ברוך הוא לאברהם אבינו, אתה אמרת יוקח לה מעט מים, חייך שאני פורע לבניך. עדה ודכתיב, עד ישיר ישראל את השירה הזאת עלי בער נולה, הרי במדבר, בארץ מניין שנאמר ארץ נחה למים, לעתיד לבוא מניין שנאמר ביום ההוא, יצאו מים חיים ירושלים. אתה אמרת ורחצו רגליכם, חייך שאני פורע לבניך, ורחצך במים, הרי במדבר, בארץ מניין שנאמר רחצו יזעקו, אסירו רוע מעל עליכם, לעתיד לבוא מניין שנאמר רחץ השם צועד בנות ציון. אתה אמרת ישענו תחת העץ, אני פורע לבניך. פרס ענן למסך, הקדוש ברוך הוא נתן להם ענני כבוד, הרי במדבר. בארץ מניין שנאמר, בסוכות תשבו שבעת ימים, ולעתיד לבוא מניין שנאמר, בסוכה תהיה לצל. פירוש הדבר, מפעולה שאברהם אבינו עשה למלאכים, תראו איזה שכר נצחי קיבלנו. באה גמרא, מסכת בבא מציעא את דף פ"ו, אומרת הגמרא, אמר רב יהודה אמר רב, כל מה שעשה אברהם אבינו בעצמו, שילם לו הקדוש ברוך הוא בעצמו. שמה? אתה לקחת פת לחם, נתת להם, יקבלו מן, מן בעצמו. אתה אמרת בשר, יקבלו סלב. מים לא אתה הבאת, אלא אמרת מה? יוקח נא מעט מים. המים יבוא על ידי שליח. מי? משה רבנו. מי המפרשים? אם אברהם אבינו היה מביא את המים בעצמו, אז גם הקדוש ברוך הוא היה מביא מים. אז משה רבנו לא היה צריך להקות את הסלע. יוצא שמה שרבנו צריך להקות את הסלע, בגלל שאברהם אבינו לא הביא מים. אלא מה? אמר יוקח נא מעט מים, מים תיקחו לבד. ויות ומים תיקחו לבד, אמר הקדוש ברוך הוא, אז אני לא נותן מים. יוצא שכל מה שעשה אברהם, עשה הקדוש ברוך הוא. רבותיי, מתי? אברהם אבינו עושה כבר 22 שנה, מטפל בזה. מה התורה מדברת לנו כל כך הרבה בסייעתא דשמיא? רבותיי, 22 שנה אברהם נותן אוכל, התורה לא מספרת מה היה ארוחת צהריים. לא מספרת שום דבר. כתוב באבות דרבי נתן, שאיוב בא בתלונות לקדוש ברוך הוא ואמר, ריבונו של עולם, אני עושה מה שאברהם אבינו עשה ותראה כמה אני סובל, תראה כמה אני סובל. אמר לו הקדוש ברוך הוא, לא הגעת לחצי שיעור של אברהם אבינו. למה? אברהם אבינו, את שאין דרכו לאכול בשר אכילה או בשר, את שאין דרכו לשתות יין נשקעו יין. אתה, מי שבא אליך ואומר רוצה לאכול פיתה, אתה נותן לו פיתה. מי שאומר רוצה לשתות זירו קולה, אתה נותן לו זירו קולה. אברהם אומר, זירו קולה זה תשתה אצלך בבית. אצלי בבית אתה שותה אמרלד ריזלינג בציר 2015. זה תשתה אצלי בבית. אומר לו, בבקשה, תתן לי בבקשה לאכול רק פיתה עם חומוס. אמר, זה תאכל אצלך בבית, אתה נוסע לטיול בבית ספר. אצלי בבית אתה תאכל סטייק אנטריקוט, ברוך השם, עם צ'יפסים ארוכים ומלפפונים קצרים. בעזרת השם, זה אצלי תאכל. אצלי אוכלים דליקטסים. אצלי אתה לא, זה לא תחנת דרכים. רק דבר אחד. ברכת המזון בבקשה, ואתה משוחרר. 22 שנה התורה לא כותבת כלום. פתאום התורה נכנסת לחוויה קולינרית. ויקחה פת לחם, וסעדו לבכם אחר תעבורו, ולבקר הצבא, ויקר בן בקר אחוותו, ויתן לננה, לתת לכל אחד לשון בחרדל. אתם יודעים כמה שוקל לשון? כמה שוקל לשון? כמה? קילו. 3 קילו לשון?
זה לשון הרע לא מדבר אליי. זה ארוך, זה. כמה שוקל לשון? אני לא מבין בזה. מישהו אמר לי בערך 1.5 קילו, ככה מישהו אמר לי, פחות או יותר 1.5 קילו. אמרו לי שצריכים לקלף את זה, אני לא בדיוק, מקלפים את זה, נשאר בערך 1 קילו. ככה רצה להגיד לי היום מישהו שמומחה בלשון. טוב, אני לא, הוא הבטיח שהוא יעשה לי לשון. טוב, אני לא יודע. טוב, בקיצור, כך הוא אומר. טוב, אז לשון נגיד 1 קילו. רבותיי, למה צריך לתת לכל אחד 1 קילו לשון מחרדל? אתה יכול להגיד לי? מה צריך לקלפים? תיקח לשון, תחתוך את זה לשלוש שכבות, כל אחד 350 גרם. לא טוב 350 גרם, 7 שליצלים. מה הטיפור שלו? כל אחד לשון מחרדל, ואם תחלק את הרדת הלשון לשלוש, תשים את זה על חצה מלמטה. חצה, נכון, נבטים? כמו שאתה שם בשלוחי מנות קש מלמטה, שים חצה, ועל זה תשים את, את הלשון. חבל הזמן, עם רוטב אלף האים, והכל בסדר גמור. לא, לא הבנתי מה הפרוצדורה. אברהם אבינו שלוש לשונות בחרדל לשלושה מלאכים בשלישי למילה, והתורה מפרטת את זה, אתה קורא את זה לשונות בחרדל, ואתה אומר, תשמע, אברהם אבינו, חוויה קולינרי. מה התורה? ממתי התורה נכנסת לנושא של אוכל? התורה מעניין אותה אוכל, מה אדם אוכל? תאכל, ואכלת בשבת וברכת, תאכל, תהנה מהעולם הזה, כמו שכתוב, כל האדם שיכל ליהנות מהעולם הזה ולא נהנה, עתיד לתת את הדין, תאכל, אבל התורה מספרת לך, עם אברהם עשה, הוא לא עשה את זה עם אמבה, הוא עשה את זה עם חרדל. הוא לא שם מיונז, הוא שם דווקא חרדל. איזה חרדל? לחיץ, לא מרוח. מה אתה נכנס לתיקייה הזאת? נתן לאכול בשר. מה היה בשר? אנטריקוט, לשון, כתף, צוואר. מה שהיה לו בסטוק, זה הוא נתן. לא, שלוש לשונות בחרדל. רבותיי, כמה לשונות בחרדל אתה יכול לתת לאנשים? היו 500 איש אצל אברהם אבינו כל יום, 1,000 איש כל יום. הוא נתן לכל אחד לשון? נתן לכל אחד לשון? לא, מה הוא נתן? מה עשה? מרק של תימנים, חווייש. מה? לקח ציר גדול, הכניס בתוכו חצי פרה, עם הרגליים הוא הרבב אותה, והכל בסדר גמור, עשה ציר גדול, תימנים יודעים לעשות. מרק, בשרי, טוב, הכל בסדר גמור, כל אחד שבא, קיבל צלחת מרק, ביחד עם בשר, הכל בסדר גמור. מה התורה נכנסת את הפרטים? מה הוא עשה? לשון מחרדל? ואם זה לא היה בחרדל, זה היה במנוזה, זה לא עובר. מה, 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 מה הסיפור שמופיע פה בכל הנושא הזה? ומתי התורה כותבת את זה? שעברנו בשישי למילה. 20 שנה הוא כבר עושה את זה. התורה לא מתייחסת את זה, עזוב, לא מעניין. אומר כותבוך וליוב, מה הגעת לאברהם אבינו? אברהם אבינו, עד שאין דרכו לאכול בשר אכילה או בשר. פתאום התורה יוצאת מגדרה ומספרת לנו מה אברהם אבינו עשה. רבותיי, באים שלושה מלאכים, אחרי שבאים שלושה מלאכים, אומרת התורה, בלי להיכנס כרגע לפירוש, מה כתוב כאן. ויאמר, א' ד' נ' י', אם נא מצאתי חן בעיניך, אל נא תעבור מעל עבדיך. מביא כאן רש"י שתי פירושים, האם הוא פנה לקדוש ברוך הוא, ואמר לו, בבקשה ריבונו של עולם, אני הולך להכניס אורחים, אל תלך, או שהוא פנה לגדול שבהם. ככה, מי זה הגדול שבהם? לא ידוע. הגדול שבהם. פנה הגדול שבהם ואמר, בבקשה, לגדול שבהם אמר, הוא קרם כולם אדונים, ולגדול אמר, אל נא תעבור, וכיוון שהוא לא יעבור, כולם ילכו איתו ביחד. בלשון זה, המילה א' ד' דיון, איכול. אבל אומר רש"י, פירוש אחר, קודש הוא. מה זה קודש? והיה אומר לקדוש ברוך הוא להמתין עד שירוץ ויכניס את האורחים. אז יש ספק, איך קוראים את א' ד' נ' י' הזה? האם קוראים אותו קודש או חול? מה עושה סופר? מה עושה סופר? סופר שצריך לכתוב א' ד' נ' י', מה הוא עושה? הוא מקדש את זה מספק. הוא אומר, אם זה קודש, אני מקדש אותו. זה פשוט דבר, כי זה שם שאתה לא יודע איך אתה מתייחס אליו. התרגום יונתן בן עוזיאל והתרגום אונקילוס מתייחסים אליו כאל שם השם, לא כאל שם שהוא קרא אל הגדול שבהם. אבל רש"י מביא שהכיתה של הגדול שבהם, שואלה שבטי חכמים, מאיפה הוא ידע מגדול? מאיפה הוא ידע מגדול? אז ראיתי מישהו שכותב שהוא פנה למיכאל. מיכאל נקרא גדול. בפיוטים של בני עדות המזרח בבוקר, אחרי ברכות השחר, מה כתוב? מיכאל הוא הכהן הגדול, שר והאפוטרופוס של ישראל. אז הוא נקרא הגדול מבין כולם, יש לו כינוי גדול. אז הוא פנה אליו. כותב השבטי חכמים, מאיפה הוא ידע מגדול? אז אומר השבטי חכמים, הוא התייחס אל האמצעי. האמצעי הוא גדול. כדרך שהולך רב, יש לו שתי תלמידים משתי צדדים, הגדול נמצא באמצע. הוא לוקח את הדימוי של שלושת המלאכים לרב ושתי תלמידים. כך לוקח את השבטי חכמים. קצת קשה לומר שהם נראו כערבים
והוא התייחס אליהם כמו רבנים. זה לא כל כך מסתדר עם הדימוי הזה, אלא אם כן אומר שהוא רק לקח את הרעיון הזה שרב הולך באמצע, והוא אמר בטח גם פה אותו דבר, באמצע הוא זה שחשוב. טוב, עם אלה הדברים אני רוצה לשאול שאלה פשוטה. שניים באו לביתו של אברהם אבינו. מי בא? רפאל לרפא את אברהם, מיכאל לבשר לשרה. גבריאל בא להפוך את... שמה הוא בא? שיחכה בצומת סדום. שמה הוא בא? שאלה שעסקנו בה בעבר וצירצנו את הצירות של השפת של החידושי הערים, לא נחזור על זה. כותב אור החיים הקדוש דבר פלא. הגיעו שלושה ביחד. שניים הסתכל לאברהם אבינו שהם פונים לכיוון האויל שלו. מי זה? רפאל ומיכאל. גבריאל רצה לעזוב ולפנות לסדום. כי הוא שראה שרפאל עוזב, סליחה, שגבריאל עוזב, הוא רץ אחריו. כך אומר אור החיים הקדוש. מה הוא רץ? הוא פנה אליו. אם מצאתי חן בעיניך, הלו אתה, המלאך גבריאל, בבקשה, אם מצאתי חן בעיניך, אל נא תעבור מעל עבדך. בבקשה, בוא, תצטרף אלינו. אומר אור החיים הקדוש, למה הוא עשה את זה? הוא ראה שהוא רוצה לברוח, הוא לא רוצה להיכנס. הוא אמר, אלה השתיים רוצים להיכנס, בסדר, הוא ראה שהוא הולך, אמר, בוא, תעשה טובה, כנס גם אתה. כך כותב, משמע כאן שהוא לא פנה לגדול. למי הוא פנה? הוא פנה לזה שברח, זה שלא רצה להיכנס. הסבירות, באמת נשאלת השאלה, בשביל מה הוא הגיע בכלל? הוא הולך הרי להפוך את מה? את סדום. אם הוא הולך להפוך את סדום, אם הוא הולך את סדום, חכה בצום את סדום, בשביל מה באת? אם הוא הגיע איתם ביחד, עד איזה נאלץ אברהם אבינו לרוץ אחריו, חכה בצום את סדום, בשביל מה באת איתם בכלל? אם באת איתם, כבר תיכנס, לא רוצה ללכת, ואמרנו רץ אחריו. מה מונח כאן בכל התהליך הזה? בעזרת השם, ננסה להסביר את הדברים עד כמה שידנו משגת. נתחיל ברצות השם יתברך, באמנת דבר מסוים, וממנו נפתח את היסוד לעבודת השם שתמונה בפרשה שלנו. את הרעיון לקחתי מכמה ספרים, הראשון שבהם ראיתי את זה בסוכת דוד, של הרב קביעת, ראיתי את זה גם בספר של מעיין גנים, של הרב שלמה אסולין, ראיתי את זה בספר בים דרך, ראיתי את זה בכמה ספרים, ומכולם ביחד, בעזרת השם, בסייעתא דשמיא, בניתי את היסוד הבא. רבותיי, אברהם אבינו, הזכרנו בשבוע שעבר, התנסה בעשרה ניסיונות. אומרת המשנה במסכת אבות בפרק ה', עשרה ניסיונות התנסה אברהם אבינו ועמד בכולם. שבוע שעבר קראנו כמה ניסיונות, והשבת גם נקרא בעזרת השם כמה ניסיונות. רוב הניסיונות קראנו בשבוע שעבר, יש לנו עוד כמה ניסיונות. גירוש הגר, גירוש ישמעאל, וכמובן עקדת יצחק, ולקיחת שרה לבית אבי מלך. אלה הניסיונות שיש לנו בפרשה שלנו, כאשר הניסיון האחרון זה עקדת יצחק. לשיטה שעקדת יצחק היא האחרונה. אברהם אבינו התנסה בעשרה ניסיונות, אבל צריך לדעת דבר אחד, שאברהם אבינו התנסה ב-50 אלף ניסיונות. עשרה נכתבו. הוא עבר ניסיונות כל החיים שלו. זה כמו שכל יהודי עובר ניסיונות כל החיים שלו. בכל רגע נתון, אדם עובר ניסיונות. למה? על מה להתקל? להרים את העיניים, לא להרים את העיניים. לפתוח את האוזניים, לא לפתוח את האוזניים. לדבר, לא לדבר. כל אדם עובר כל רגע ניסיונות. איך כותב המסילת ששרים בחילת ספרו? למה נברא אדם? לעבוד את השם ולעמוד בניסיונות. זה בתכלית בריאת האדם. ניסיונות. כל החיים שלנו חבלים בניסיונות. כל רגע נתון. תארים את הטלפון, לא להרים את הטלפון, לשמוע מה הוא אומר, לא לשמוע מה... כל הזמן זה ניסיונות. הכל אתה נמצא בניסיונות. הכנסת אורחים של אברהם אבינו, בשלישי למילה, היה ניסיון. הוא לא נכתב בעשרת הניסיונות. אבל אברהם אבינו התנסה בניסיונות. מי אמר לך לעשות הכנסת אורחים? מי אמר לך? 22 שנה שאברהם אבינו מכניס אורחים, התורה לא כותבת על זה מילה. מילה אחת התורה לא כותבת. מה התורה כותבת? התורה מתייחסת לניסיונות המיוחדים שהיה לאברהם אבינו. עשרה הניסיונות, התורה לא כותבת עליהם שום דבר. רבותיי, פלא מופלא. מה הקדוש ברוך הוא רצה כאן בפרשת הכנסת אורחים של אברהם אבינו? ברוך הוא אומר, תשמע, אברהם אבינו לא ידע חולי, לא ידע חולי, מיום לידתו עד יום מותו. היה בריא עד 120 שנה, לא ראה קופת חולים. לא ראה קופת חולים, לא ראה רופא. שום דבר לא. קדוש ברוך הוא בא, מצווה אותו בגיל 99 שנים, לעשות ברית מילה. פעם ראשונה שאברהם אבינו מתנסה בחולי. חולי. חולי מחמת מכה, לא חולי הגוף, חולי מחמת מכה. כתוב באברהם ושרה זקנים בהם בימים, זקן זה לא חולה. זקן, הוא ביקש זקנה, ביקש שיהיה זקן לבן, קיבל זקן לבן. הוא לא היה חולה, היה אדם בריא.
בני אדם היו בריאים, אף אחד לא מת ממחלות. ממה מתו כולם? היו מתעטשים במתים. אדם היה מתעטש במת. ככה זה מה שכתוב בחזר. היה יוצא מהבית, עושה אפצ'י. כמה פעמים עשו אפצ'י בחיים? אחד. אפצ'י אחד. ברגע שאחד זכה לעשות אפצ'י, זהו, אין יותר שחיות. זהו, נגמר. עשה פעם אחת, התעטש, וגמר את החיים. לא היה שום חולי. אמר אבא אמינו, ריבונו של עולם, ריבונו של עולם, תן בבקשה זקנה. נהיה זקנה, קיבל זקן לבן. יעקב אינו טבע חולי, כשזה ימותו מהתעטשות. אמר, בבקשה, תן מחלה קודם. בסדר גמור, נעלה לבקשה שלו. רבותיי, אברהם אבינו היה בריא מיום לידתו. עושה עבודה, הכנסת אורחים. כל יום שוחט 100 ראשי בקר. מכין אוכל לכל האורחים. 10 ראשי בקר, מכין אותם, מקררים לא היו. היו בישלו על האש, הביאו סיר גדול, בישלו לכולם, מרק, תפוחי אדמה, עשה זה, עשה בשר, בישלו, עשו על האש, היו פועלים, היו עובדים, עשו, עשו אש, עשו פיתות, עבדו, 22 שנה. תורה לא כותבת שום דבר. למה? אברהם אינו בריא, מפעל חיים שלו, הוא מכניס אורחים, העבדים שלו עושים עבודות, כל אחד שנכנס הוא בודק, עובד עבודה זרה, לא עובד עבודה זרה, ניגש אליו, מדבר איתו, משכנע אותו, בוא תגיד ברכת המזון, לא צריך לשלם. למה ברכת המזון? מי זה הקדוש ברוך הוא מדבר? מכניע אבן במצחו, אבן בצברו, אומרים חז"ל, זה הכישרון של אברהם אבינו שהיה לו בצוואר, לשכנע את האנשים לחזור בתשובה. זה אבן שהייתה לו במצחה לרפא את החולים. אומרים המפרשים, איזה אבן הייתה לו? אבן שנמצאת על הגרון. מה יש בגרון? יש כוח דיבור. אברהם אבינו בכוח הדיבור שלו ריפא את האנשים מחולאים רוחניים. זה התפקיד של אברהם אבינו. אברהם אבינו עשה פעולות 22 שנה. אומר הקדוש ברוך הוא, עד עכשיו אתה עושה את זה, מתוקף מה? יש לך רוטינה. כל יום, 22 שנה, פתחת בתי תמחוי, עשית דבר נפלא. בוא נראה מה אתה עושה כשאתה חולה. בוא נראה. הקדוש ברוך הוא אמר לו למול, ביום הראשון אחרי הברית, פתח הכנסת אורחים, אבל בסדר. ביום השני, פתח הכנסת אורחים. והקדוש ברוך הוא מגיע, יום השלישי, כאן הכאבים חזקים. מה אמור האדם לעשות בגיל 99 בשלישי למילה? להיכנס למיטה, לנוח, מה לכתוב? יצאתי לחלט. היום סגור. היום סגור, אבל הבית לא מרגיש טוב, נכון? זה לא רק אברהם עבר ברית מילה. עבר ישמעאל ברית מילה, אליעזר ברית מילה, כל האנשים, כל ידידי ביתו מבנת כספו, מאות אנשים נמולו, כולם בשישי למילה. אין איזה ערבי אחד שנשאר פנוי לעשות את העבודה. כולם אחרי ברית מילה, כולם נמצאים אחרי ברית מילה. פסח! אין אחד שלא עבר ברית מילה, כולם כואבים. נו, אי אפשר לכתוב, היום סגור? היום סגור. זה הכל, מה קרה? לא טוב. הקדוש ברוך הוא גם עזר לו. מה הקדוש ברוך הוא עזר לו? הוציא חמה מן הרתיקה. הוציא חמה מן הרתיקה, אף אחד לא הסתובב. הוא יכול לאברהם אבינו להגיד, תשמע, איזה טיימינג. גם חמסים, וגם מה? וגם אנחנו בשלישי למילה. איזה יופי. אין אנשים, איזה יופי, לא צריך לעבוד. מה עושה הקדוש ברוך הוא? רואה כמה אברהם אבינו מצטער שאין אורחים, אז מה הוא עושה? מצטער שאין אורחים, במקום שיגיד ברוך השם שהיום אין אורחים, אני כל כך כואב לי. הוא מקיים את המצווה של הכנסת אורחים? ודאי שכן. אומר הדברי דוד לטעת, אומר, ודאי שכן. חשב אדם לעשות מצווה ולא עשה, מעלה עליו הכתוב כאילו, ריבונו של עולם, רציתי לעשות, מה אתה רוצה? לא מרגיש טוב, גם אין אנשים. מה רציתי לעשות? מחשיבים לו כאילו מה? כאילו מה, אילו היום 500 אורחים. אותו דבר, מחשיבים לו את זה. אברהם יושב פתחון, מחכה לאורחים. בא הקדוש ברוך הוא לבקר אותו, לבקר את החולה. הקדוש ברוך הוא לא מרפא אותו. לא מרפא אותו, תמשיך לסבול. למה? אני רוצה לראות מה אתה הולך לעשות. ראה הקדוש ברוך הוא כמה אברהם אבינו מצטער, אמר נשלח לאורחים. מי זה האורחים? שלושה מלאכים. אומר הקדוש ברוך הוא למלאך רפאל, אתה לא מרפא אותו. אתה לא מרפא אותו. חכה להוראות שלי. מתי? אחרי שהוא מכניס אתכם הכנסת אורחים, רק אז, לפני שאתה הולך, תרפא אותו. בינתיים שיסבול. למה? לפום צערה, אגרה. השכר, אם אתה מרפא אותו עכשיו, הוא ממשיך לרוץ, להביא אוכל, אין בזה שום שכר. למה? הוא בריא. במה מנסים אותו? במה? כשהוא נמצא בצער. יפה אחד בצער ממאה שלא בצער. בוא עכשיו תתן לו לסבול. רבותיי, מה היה קורה? אם באותו יום שיש חמסין בחוץ, אותו יום חמסין בחוץ, אין אנשים. אומר אברהם אבינו, רבותיי, אין אנשים. אין אנשים היום. אין אנשים, לא צריך לעבוד קשה. אם אין אנשים ולא צריך לעבוד קשה, יגיד אברהם אבינו, הגיעו שלושה מלאכים,
צריך לשחוט להם בקר, הרי בן כהן אנשים. לשחוט פר, כמה זה שוקל פר? 500 קילו, לא? כמה שוקל פר? 500 קילו, 600 קילו? מה יש לשחוט אותו? אין מה לעשות עם זה. ככה כל יום באים 500 איש, 600 איש, אתה עושה מרק חווייץ, אתה עושה בשר על האש, יש מה לאכול. אין אנשים לקחת לשחוט פרה, מה תעשה אותה? אין מקררים. מה תעשה איתה? לקחת אותה, לזרוק אותה, זה בתשחיז. מה צריך לעשות? שום דבר. מטלטל אליך חבר בשעה 7 בערב, אומר, מוישה, אתה בבית? הוא אומר, כן, אני הגעתי לבני ברק, אני הולך על ארוחת ערב. נכון? הוא יגיד לאשתו, תוציא מהמקפיא, סטייק אנטריקוט, תעשי על האש, אומר, תגיד, אתה בסדר אתה? מה אתה עושה? מישהו מגיע עכשיו, נמצא ברבי עקיבא, עולה אלינו, 10 דקות הליכה, מה האנטריקוט? מה קרה לך? תוציא פיצות מהמקפיא, שים אותם בדקה במיקרוגל, יהיה פיצות, קח את הסלייסר, תעשה, תכניס בתוכו. עגבנייה, מלפונים, תכניס פלפל, תכניס קולרבי, תכניס כל האמצעים שיש לך. תוציא גבינה, תוציא גבינה צהובה, תוציא משולשים, תוציא בקשה, תעשה חביתה, תעשה להם קשקוש, והכל בסדר גמור, יש חומוס במקרר, תוציא חומוס, והכל בסדר גמור, ליהודים או ישראלים. לא ארוחה טובה? חבל על הזמן, יש לך ארוחה יותר טובה מזו? גם סלט, גם ביצים, גם פיתה, הכל בסדר גמור, יושבים, גם קפה, הכל בסדר גמור, מוצאים גם את העוגת גבינה, הכל בסדר, מושלם. מה היה קורה אם אברהם אבינו, פסח היה? פסח, נכון? אין היום שחיטה. למה אין שחיטה? כי כולם פה ברית מילה, אין שחיטה. באים שלושה מלאכים, אמרינו, נותן להם לאכול פיתות. אין פיתות. מה יש? יש לפות של אבטנה. אבטנה, יש פיתות רכות, נכון? של תימנים, כזה אבטנה. זה הכל פותח להם, מוציא מהמקפיא, נותן להם לאכול. מה אוכלים עם זה? חומוס. חומוס זה קטניות, נכון? נותן להם חומוס של אבו גוש. נראו כערבים, אתה יכול לתת להם אבו גוש? בסדר גמור. מה הוא נותן עם זה? אמבה וסלט, לא טוב, וחביתה, לא טוב. כחום היום, אתה יכול לשים את הביתים על המכסה מנוע. יהיו לך חביתות. מה הסיפור שלך? הוא צריך לשחוט שלוש לשונות של בקר? בשביל מה? בשביל מי? בשביל אנשים שלא אוכלים? בשביל מה? תן להם לאכול סלט, עם פיתה, עם ביחד עם גבינה צהובה, עם לפונים חמוצים באשכר של חתם סופר, עם יש לך חוג של ביחד של הרב מחפוד, יאכלו, יסבעו, יברכו, בבקשה תגידו את הברכה, לכו הביתה. אומר הקדוש ברוך הוא, אני רוצה לראות מה הוא עושה כשהוא לא מרגיש טוב. למי? לאנשים שבאו, האם יזרוק את הפער או לא, יש חשבון, או שהיום אומר, הכנסת תוכים יפה מאוד. נתתי להם לאכול ארוחת ערב יפהפייה. יפהפייה. נתתי להם לאכול גם סלט, וגם ביצים, וגם גבינה, וגם סלטים. הכל היה על השולחן. מה אתה רוצה? פסח. נתתי להם כל מה שאפשר לתת לאכול, נתתי לאכול. אין בקר היום. מה לשחוט? עכשיו להמליך את הבשר, ולהכין אותו, ולרוץ, ולבדוק את הריאה, אם מלא הריאה בסדר או לא. מה הסיפור? היום אין בקר, סגור העסק. אומר הקדוש ברוך הוא, תשמע, אברהם אבינו כבר 22 שנה, אין יום שהוא לא שוחט בקר. 22 שנה. מה הוא אומר לאיוב? אתה לא הגעת לחצי שיעור של אברהם אבינו. למה? אברהם אבינו, עד שאין דרכו לאכול בשר, אכילה הוא בשר. עד שאין דרכו לשתות יין, נשקעו יין. אומר הקדוש ברוך הוא, בוא נראה. בוא נראה מה הוא עושה עכשיו. כואב לו, חמסין, באים שלושה אנשים. הוא יגיד, בוא, בקטנה, פיתות, סלט, נמרוך, הכל בסדר גמור. ארוחה הכי יפה בדורנו שלנו. דורנו שלנו, אתה מזמין מישהו לארוחת ערב לעלות, אין ארוחה יותר יפה מזאת. אומר אברהם אבינו, ארוחות כאלה לא אצלי. אצלי, אם פותחים שולחן, בשולחן יש בקר. בשולחן יש לכל אחד לשון בחרדל. מה אני אעשה עם הבשר? אנחנו אחר כך נדון מה לעשות עם הבשר. דבר ראשון, האוכל הכי טוב שיש. מזה אתה לומד מה עשה אברהם אבינו מתי? בשלישי למילה. כשהוא היה בשיא הכאבים. מזה תבין מה הוא עשה כשהוא לא היה בכאבים. מזה תבין מה עשה אברהם אבינו כשהוא לא היה במצב שלא היו אורחים. תראה באיזה פרנם, באיזה גודל, אברהם אבינו עשה הכנסת אורחים. אם ככה רבותיי נוכל להבין טוב מאוד. אמר הקדוש ברוך הוא, לא צריך לרפא בן אדם באמצעים בלתי קונבנציונליים. לא צריך. לרפות ברית מילה לא צריך באמצעים בלתי קונבנציונליים. למה לא? ברית מילה מתרפאת באופן טבעי. ברוך השם, בסייעתא דשמיא, קדוש ברוך הוא ברא שיש רוח
רוח צפונית שנושבת ומרפא את מקום המילה. אז זה יכול לקחת 5 ימים ולכן לקחת 15 יום. אז אברהם אבינו במקום 5 ימים היה 15 יום הולך. אומר הקדוש ברוך הוא לרפאל, אתה לא מרפא אותו. עד מתי? עד מתי שהוא לא גומר את כל ההכנסת אורחים. ואנחנו בודקים אם אברהם אבינו מה הוא עושה בשעה שהוא בשלישי למילה. עד שאתה לא בודק אותו מכל הכיוונים, אתה לא נותן לו ברכה. מתי אתה נותן לו ברכה? אחרי זה. רק אחרי זה אתה נותן אותו. למה? כי חז"ל מלמדים אותנו, יסוד נפלא. לשלוח את רפאל המלאך לרפא אותך, זה הנהגה של נס. זה לא הנהגה של טבע. טבע, קדוש ברוך הוא נתן, תשים צמחים ותתרפא. לשלוח את המלאך רפאל צריך במקום שצריך ניסים. אתה עושה ניתוח שמצריך ניסים כדי לצאת מזה, שולחים את המלאך רפאל. אומר הקדוש ברוך הוא למלאך רפאל, אתה לא מרפא את אברהם אבינו, אלא מה? אם תראה שאברהם אבינו עושה ארוחת צהריים למעלה מגדר הטבע, תרפא אותו אתה למעלה מגדר הטבע. מתי תרפא אותו? ברגע שאדם עושה פעולות למעלה מגדר הטבע, אומר הקדוש ברוך הוא, אני לא רוצה לעשות ניסים. אני רוצה להנהיג את העולם במה? בטבע, כך כתוב בחז"ל. אבל במקום שבני אדם עושים דברים למעלה מגדר הטבע, הקדוש ברוך הוא משלם להם גם הוא בהנהגה של למעלה מגדר הטבע. אומרת הגמרא במסכת ברכות, אומרת הגמרא, היו אנשים שעשו פעולות, היה שולף את הנעל שלו, מיד לומדים, יורד גשמים. אנחנו מתפללים, מתפללים, מתפללים ולא יורדים גשמים. מה הוא ענה לו? הוא מסר את הנפש על קידוש השם, לכן הוא זוכה לזה. שואלת הגמרא, הוא מסר את הנפש על קידוש השם? מה הוא מסר את הנפש? הוא חי, הוא לא מת. אומרת הגמרא, הוא ראה פעם אישה שהולכת לחוסר סיניות, הלך וקרא לה את הבגדים. יוצא שמה? שאחד שעושה מסירות נפש, אומרים המפרשים שם, בברוכס חף, אחד שעושה פעילות למעלה מגדר הטבע, זוכה גם לניסים למעלה מגדר הטבע. אומר הקדוש ברוך הוא למלאך רפאל, הוא לא צריך להתרפות על ידי מלאך. מספיק שהוא יתרפא כמו שכל העבדים שלו. קניין כספו, כמו שישמעאל, כמו שאליעזר, כמו שכולם מתרפים. אבל אם הוא יעשה פעולה למעלה מגדר הטבע, שהוא לא ייתן לכם לאכול סלט ביחד עם גבינה, אלא מה? הוא ירוץ וישחט 3 לשונות בחרדל, כמו שהוא עושה כשהוא בריא. זה פעולה למעלה מגדר הטבע. אדם שעושה פעולה למעלה מגדר הטבע, זוכה להנהגת שמיים שהיא למעלה מגדר הטבע. אלה הדברים שכותבים כאן. לכן גם הקדוש ברוך הוא לא ריפא אותו. שאלנו למה הקדוש ברוך הוא לא ריפא? מסיבה פשוטה. כי הקדוש ברוך הוא רצה לבדוק מה עשה אברהם אבינו יעשה בצער. שולח הקדוש ברוך הוא בהתחלה מלאכים שהם אורחים. בוא נראה מה יעשה אברהם אבינו עכשיו. ייתן להם לאכול סלט ביחד עם תחינה או ישחט בקר כמו שעושה כל יום. פעם יחידה שהתורה כותבת את כל המערכת הקולינרית שעשה אברהם אבינו לשונות בחרדל עם חמאה וחלב ובין הבקר אשר עשה, תלמד שאם בשעה שאברהם אבינו היה חולה, זה היה הרמה של ארוחת צהריים של אנשים שבאו להתארח בביתו. על אחת כמה וכמה, אדם שמגיע לבית של אברהם אבינו כשהוא בריא, חכה מה מחכה לבן אדם הזה. שתבין עד כמה אברהם אבינו, אומרים חז"ל, לפום צרה אגרא, על הסחת אורחים מתוך בריאות, אז זה הקדוש ברוך הוא לא משלם שכר כזה לו ולבניו ובארץ ישראל ובמדבר ולעתיד לבוא. על דבר שאדם עושה בצער, יפה אחד בצער ממאה שלא בצער, שם הקדוש ברוך הוא משלם. ברגע שאדם עושה ברית, לא צריך לשלוח את המלאך רפאל. כי ליהושע בן נון לא הגיע המלאך רפאל. במצרים לא שלח את המלאך רפאל. כאן אברהם אבינו עשה פעולה למעלה מגדר הטבע. אמר הקדוש ברוך הוא, אתה עושה פעולה למעלה מגדר הטבע. תזכה בעזרת השם להנהגה למעלה מגדר הטבע, שישלח לך את המלאך רפאל, שהמלאך רפאל הוא זה שירפא אותך. אלה הדברים שכתובים כאן בדברי רבותינו. למדנו מכאן שכל מה שאברהם אבינו עבר כאן, הכל היה ניסיון איך אברהם אבינו מתנהג, לא רק ב10 ניסיונות שנתנסה אברהם אבינו. ברית המילה הייתה ניסיון, הוא כתוב ב10 ניסיונות. ברית המילה בגיל 99 זה ניסיון לאברהם אבינו. אבל זה ניסיון שהניסיון המשיך להתגלגל. בואו נראה מה עושה אברהם אבינו אחרי שהוא עובר ברית מילה. האם הוא ימשיך את המפעל שלו של הכנסת אורחים, או שהוא יעצור? כרגע אני לא חש בטוב. אם אני לא חש בטוב, אז לא צריך לעשות את זה. אלה הדברים שיש לנו כאן, בסייעתא דשמיא למדנו. למדנו מהשכר שהקדוש ברוך הוא שילם לאברהם אבינו ולבניו אחריו, לדורי דורות, הכל בזכות מה? הכל בזכות זה שאברהם אבינו
עשה כאן פעולה עם אנשים שלא צריכים בכלל אוכל. אברינו טרח למעלה למענם, ללמד אותנו עד כמה הפעולות של אברהם אבינו היו לדורות. על פי זה אומר אורחיים הקדוש, באו שתי מלאכים לביתו של אברהם אבינו. רואה אברהם אבינו שתי מלאכים שהולכים אליו. מי בא אליו? המלאך מיכאל בא אליו, המלאך רפאל בא אליו. אלה שתי מלאכים שבאו אליו. אבל הוא אומר, תדע לך שמלאך אחד רצה ללכת. מי רצה ללכת? גבריאל רצה ללכת. הוא אומר, מה אני קשור לפה? הולך לסדום. אז למה הוא בא? זה גוף היה המבחן. מה גוף היה המבחן? בוא נראה אם אברהם כבר יש לו שני אורחים. שניים באים אליו. יש לי אורחים. אני כבר יכול להגיד שמה? היום היו לי מלא אורחים. כמה היו לך? מאות רבים. שתיים. אז היו לו אורחים. מהקושבור, בוא נשלח לו שלוש. אם הוא מה? אם הוא יקרא לשתיים שבאים אליו, הוא אומר, יצאתי לחובה, יש לי שניים. מספיק. מספיק לשחוט שתי פרים. הוא אומר, לא, נשלח שלוש. בוא נראה אם השלישי יעזוב, אומר אורחיים הקדוש, הוא ירדוף אחריו או לא. להגיד, לא, יצאתי לחובה. אני ארדוף אחריו או לא. זה הבדיקה. כשבא אני, שתי עניים באים לבקש ממך דקה ואתה נותן, ואחד הולך. ואתה רץ אחרי השלישי, אומר, לא, לא, בבקשה, תעשה טובה, קבל גם ממני דקה. זה נקודת המבחן, תגיד, טוב מאוד שהלך, ברוך השם שהלך, בסייעתא דשמיא. לא, זה נקודת המבחן. תרוץ אחריו כדי לחפש לתת לו, זה היסוד הגדול. אברהם רץ אחריו כדי לתת לו, לקיים מה שנאמר, יד אני ואביון החזיקה, הלך לתת לאנשים שיהיה להם מה לאכול, זה המידה של אברהם אבינו. לכן שלח הקדוש ברוך הוא גם את המלאך שנקרא בשם גבריאל, אף על פי שהוא לא שייך לסדום, כדי לבחון את אברהם אבינו. שתי מלאכים כבר יש לך. מה אתה רץ אחרי השלישי? כדי לבדוק את אברהם אבינו, אם הוא ירוץ, כדי לחפש גם את המלאך השלישי, כדי לתת גם לו לאכול. אם אלה הדברים, אחרי שלמדנו את היסוד הזה, בוא נלמד בעזרת השם דבר נפלא. לאחר שנגמר הביקור בביתו של אברהם אבינו, עד כבר אברהם אבינו התרפא, על פי מה שכתוב במפרשים, בא הספר בני יששכר, ואומר דבר נפלא, לאחר שאברהם אבינו עוזב, המלאכים עוזבים אותו, מה כתוב בפסוק? בוא נקרא תחילת פרק י' אומרת התורה. סליחה, פרק י' ח' פסוק ת' ז' ויקומו משם האנשים, וישקיפו על פני סדום, ואברהם הולך עמם לשולחם. זהו, אברהם מלווה אותם, שני המלאכים מזה, המלאך גבריאל והמלאך רפאל, יפה מאוד. כאן כבר אברהם אבינו ודאי בריא כבר, הוא כבר גמר את הפעולה, הבדיקה נבחנה, הוא נבדק שנותן את האוכל הכי טוב, הוא כבר עבר את התהליך, הכל בסדר גמור. בא ספר בני יששכר במאמרי השבתות שלו, ואומר דבר פלא. יש לי תמוה, אני חוזר בחזרה לתחילת השיעור. שלח הקדוש ברוך הוא ג' המלאכים לאברהם אבינו. למה? כי אין מלאך אחד, רוצה שיש לי חויות. וכתבו הטעם לזה, למה מת הקדוש ברוך הוא שולח, לא מלאך אחד שיעשה את הכל. להראות גדולתו של השם יתברך, אשר ריבו רברבן קדמוי, ויכול לשלוח לכל דבר פרטי שליח מיוחד. לקדוש ברוך הוא לא חסר מלאכים. כמה מלאכים יש? מיליארדי מלאכים יש לקדוש ברוך הוא במרום. מיליארדים. יש לו בעיה לשלוח עוד מלאך. לאדם שנקרא רוצה לחסוך בשליחויות, שולח אחד שעשה את כל השליחויות ביחד. יש סיפור נורא בספר של מאיר עיני ישראל על שולח חופץ חיים. כתוב שם דבר נורא. יום אחד הגיע בחור אחד, הגיע לרדים, והרכבת תכרה, והגיע בתשע בערב, במקום להגיע בשש. בשש בערב עוד יש כרכרות שמובילות תשע חושך. הוא ירד ברדים עם מזוודה, התחיל ללכת חושך בעיר, חושך, עד לא היה חברת חשמל, חושך. כל הבתים חושך, בית אחד רואה אור. איזה בית? חופץ חיים. נוקש בדלת, חופץ חיים פותח, רואה בחור עם מזוודה, אומר, בוא כנס, בוא כנס. מה קרה? אומר, הגעתי עכשיו עם הרכבת, הוא אומר, אין לי איפה לישון, מחופץ חיים. הסתיתי שם, בעזרת השם, פללת מייריב. אומר לו, לא, תתפלל ערבית. אני אכין לך בינתיים, אכין לך סלט, אכין לך ארוחת ערב. יופי. הבחור מתפלל ערבית, החופץ חיים מכין לו ארוחת צהר בערב. גומר לאכול, אומר לו החופץ חיים, אתה רוצה ללך לישון, אני אציע לך את המיטה. פורס הסדיל, שם לו את המיטה. שואל את החופץ חיים, תגיד, אינגלה, ילד, אתה נוהג לקרוא משהו לפני שאתה הולך לישון? הוא אומר, אם יש ספר טוב, למה לא? למה לא? מה אתם קוראים לפני השינה? איזה ספר טוב? יש אחד מדרש רבה, יש אחד מדרש תנחומה, ספרים טובים, מה יש לך? יפה, אומר, אתה רוצה ספר? כן. חופץ חיים ניגש לארון, הוציא לו ספר רזיאל המלאך. הוא אמר, זה ספר טוב. תקרא רזיאל המלאך. לכל בן אדם כמעט יש בבית רזיאל המלאך, נכון? מה עושה רזיאל המלאך? מגן מכל מיני שמירה, יפה מאוד. פתחתם אותו פעם?
לא, אבל צריך לדעת שהיום מרן שר התורה, רב חיים קניבסקי, הוציא פירוש על רזיל המלאך. אפשר לקרוא אותו, פעם היה קשה להבין, הוציא שני כרכים על רזיל המלאך. אפשר לקרוא וללמוד אותו, בעזרת השם, לא. בקיצור, הוסיף רזיל המלאך, הבחור מסתכל על הספר, מסתכל על החופץ חיים, מסתכל על הספר חופץ חיים, לוקח את הספר, אומר לחופץ חיים, תודה רבה, לילה טוב, ומתחיל לקרוא. פתאום עוברים לו הרהורים, הרהורים בראש, אומר, החופץ חיים לא מצא ספר אחר בכל הארון, רק רזיל המלאך. כנראה שהוא מוצא בי שיש לי התחלה של הנהגה מלאכית. אחרת, מה הוא נתן לי? הספר רזיל המלאך מדבר מה נעשה בפמליה של מעלה. אז כנראה שהוא ראה את זה, וואו, התרגש עד עמקי נשמתו, והוא נרדם, מרוב מחשבה טובה, הוא נרדם. בבוקר הוא התעורר, איך שהוא התעורר הוא בדק אם אין לו כנפיים. בדק, מה קרה? טוב, החופץ חיים הולך איתו לבית הכנסת, לא מדברים לפני התפילה, בחזור, החופץ חיים חוזר איתו הביתה. איך ישנת, אינגלה? אמר, ברוך השם, ישנתי מצוין. איך היה הספר? שואל אותו החופץ חיים, אומר, מורדי, אבל רציתי לשאול את הרב, למה הרב נתן לי את הספר הזה? מה? אומר, לא, שום דבר, רק רציתי להראות לך כמה קדוש ברוך הוא גדול. שתראה כמה מיליוני מלאכים מקיפים את כיסא הכבוד. תראה כמה מיליוני מלאכים יש ברקיע. אומר הבני ססחר, אתה יודע, אין שני מלאכים, אין מלאך אחד עושה שיש יכויות. קדוש ברוך הוא לא חסר מלאכים. להראות לך כמה הקדוש ברוך הוא גדול וכמה מלאכים משרתים אותו. שואל הרב בני ססחר, שלח שלושה מלאכים, אחד לבשר לשרה, אחד לרפא את אברהם ואחד להפוך לסדום. והמלאך רפאל שבא לרפא את אברהם הלך לסדום להציל את לוט ועשה שיש יכויות. וצריך לומר שההצלה ורפואה אחת היא, והנה קשה בית קושיות עצומות. א', למה שלח הקדוש ברוך הוא את אברהם, אל אברהם, את רפאל לרפותו, ואינו רפואה עולמית, כמו שאמרנו מקודם, רפאינו השם ונרפא. ולמה לא ריפא הקדוש ברוך הוא אותו בעצמו, ובפרט שנגלה אליו בכבודו ובעצמו. שתיים, הטעם שאין מלאך אחד עושה שיחויות להורות גדולתו של הקדוש ברוך הוא, אם כן גם להצלה ולרפואה, ישלח שתי שליחים. כותב הייליק בני סוסחור, רבותיי, תקראו מאמרי השבתות, מאמר וב אות י' ב'. דע לך, כי לוט, אם היה עומד במשפט, המלאכים עכשיו הולכים איפה? להפוך את סדום, זה מה שכתוב. ויקומו משם האנשים וישקיפו על פני סדום, ואברהם הולך עמהם לשלחם. ואשר אמר, אני מחסה אני מאברהם, אשר אני עושה, קדוש ברוך הוא הולך להפוך את סדום. אומר הבני סוסחור, דע לך, שלוט שהיה בסדום חייב מיתה. למה הוא חייב מיתה? היה רשע כמותם. ואם היה עומד בבית דין של מעלה, היו פוסקים מה? להפוך אותו עם לוט ביחד, לוט לאשתו, וכל הבנות והחתנים כולם ביחד. ואין ספק, אומר הבני סוסחור, שלא היה ללוט שום זכות בבית דין של מעלה. שום זכות לא. לא היה לזכות. בפרט שהוא בחר לשבת בסדום, למרות שאמר לו אברהם אבינו, בבקשה, והלא כל הארץ לפניך. במה הוא בחר? בסדום. למה? כי כולם משקה. מה זה כולם משקה? ברוך השם, מה? אומר שם רש"י, המקום הזה מלא זימה, ולכן הוא בחר בסדום כדי לשבת שם. אומר הבני איסוסחור דבר נורא, והיה כתרוג במידת הדין, באיזה זכות ובאיזה טענה ינצל לוט. והשם יתברך מלך במשפט יעמיד, ואילו היה נזכר לפני בית הדין את השם של לוט, היו פוסקים לפניו מה? פוסקים לפניו מוות. כי אין שום זכות להטיל את לוט. ודאי המתעורר על עמידת הדין והכתרוג הגדול מהמקטרגים, ואמרינו, לא היה יוצא משם. למה לא היה יוצא? בגלל סיבה פשוטה מאוד, כי לאברהמינו אין שום זכויות. ללוט אין שום זכויות, ינצל. ואז מה קרה? ואילו היה נזכר לוט בבית דין של מעלה, היו דנים אותו למוות. והנה יודע המחשבות, ידע, שאם לא תימות בסדום, יהיה צער וכאב לב גדול לאברהם אבינו. למה? הוא אחיין שלו. הוא אחיין שלו. אז יחב לו הלב. מה הוא יעשה? הוא ימות לוט, סחב אותו מארץ ישראל, הגיע עכשיו לסדום, ועכשיו מתהפך לסדום איתו ביחד. ואז מה קרה? ידע, יודע המחשבות, עד כמה יקשה לאברהם אבינו על מיתת לוט. מה עשה? עושה נפלאות גדולות לבדו. גזר בגובי מרומים על רפאל, שילך וירפא את אברהם אבינו מכל תחלואיו ומכל מחובר. והנה, יש גם צער שנקרא צער הגוף, וצער שנקרא בשם צער הנפש. ומי הוא מכל כוחות הדין אשר יערה בליבו לקטרג על אברהם אבינו, ידיד הנאמן של הקדוש ברוך הוא, לומר חס וחלילה שאינו ראוי לרפואה והצלה.
והנה בוודאי הייתה מסכמת מידת הדין וכל פמליה של מעלה, שראוי לאברהם רפואה והצלה מכל מחוביו, ובכלל הרפואה הזאת גם מחלת הלב ודאגה בלביש. כי מה החילוק אם האדם מסתער בכאב מכה או בכאב לב בדאגה? על הכל צריך לרפואה. וכיוון שנפסק להלכה בבית דין של מעלה לרפא את אברהם מכל מחוביו, ממילא נכלל בכלל זה הצלת לוט, כי היה לו לאברהם דאגה ומחלת טבע לוט. אם היה לוט מת, מה היה קורה? אברהם היה מקבל חולי הלב. מה? הוא מת, לקחתי אותו מארץ ישראל, ועכשיו הוא מתהפך בסדום? היה כואב לו הלב. נשתחו המלאכים כל אחד לשליחותו, ונשתלח גם רפאל עמהם לרפא את אברהם. אז, אומר אבני סוסחו, בבואם, כשהם הגיעו, והירא השם אל אברהם בכבודו ובעצמו, וריפא אותו ממחובו גופו. ברגע שהקדוש ברוך הוא הגיע, אומר אבני סוסחר, התרפא כבר אברהם אבינו, כבר היה בריא. ולא ידע רפאל במה לרפותו. הוא בא, קדוש ברוך הוא שולח אותו, הולך תרפא את אברהם. מסתכל על זה, אומר אבני סוסחר. מסתכל המלאך רפאל על אברהם אבינו, אומר, מה יש לרפות אותו? הוא בריא, מה אתה רוצה? הוא לא ידע מה יש לרפות אותו, כי היה בריא. אז לא ידע רפאל מה לרפותו, כי כבר נתרפא. ואברהם הולך עמם לשלחם, והשם אמר לו, וגילה לו עניין סדום. הוא גילה לו שהולך להפוך את סדום. ואז באותו רגע שהוא אמר לו שהולך להפוך את סדום, מה קרה? אברהם אבינו קיבל תעוקת חזה. אמר, מה? לוט, הולך להפוך את סדום? אוי ובוי! והיה אברהם אבינו לחץ בחזה, עד מתי? היה לו תעוקת נפש. מה, לוט הולך למות? אז הבין רפאל שמה צריך לרפא אותו? מה צריך לרפא? שאברהם יתרפא מהתעוקת חזה שיש לו, מה צריך לעשות? הולכים לסדום, ומה עושים? מצילים את לוט. אם הוא מציל את לוט, הוא אומר לאברהם אבינו, הצלתי את לוט. אם הוא הציל את לוט, אז מה קורה לאברהם אבינו? כבר לא כואב לו הלב. אז לא שהמלאך רפאל ריפא אותו מברית המילה, אלא מה? הקדוש ברוך הוא כשהוא בא, הוא ריפא אותו מברית המילה. מה הוא עשה? השליחות שלו היה לרפא את אברהם אבינו. לא היה מה לרפא אותו בברית, אז מה הוא עשה? הלך להציל את לוט כדי שיהיה רפואה לאברהם. וזהו שאמר הכתוב, ויהי בשחת אלוקים. ויהי, מה זה ויהי? ויהיה בשחת אלוקים את הרי הכיכר. ואין מקום להצלת לוט מפני מידת הדין. מה עשה השם יתברך? לא הזכיר לפני המשפט את הצלת לוט, רק ויזכור אלוקים את אברהם. ועל ידי זה וישלח את לוט, ולכן מהפוך את הערים אשר ישב בהם לוט בבחירתו, ואין מקום להצילו. על כן הזכיר השם יתברך בפני המשפט רק את אברהם, ולא הזכיר את לוט. אך הודיע השם יתברך אותו, שכל הכתרוג כל זאת לגודל רחמנותו של השם יתברך, במקום שיש חשש כתרוג. אז מזכיר השם יתברך בדין ההוא את מי שאי אפשר לקטרג עליו, אברהם אבינו, אומר ליומשך חכמים אל הקרוב אליו. שמעתם דברי אבני ססחר? אומר אבני ססחר יסוד עצום. אברהם אבינו לא ניצל כדי שאברהם אבינו לא יהיה לו כלב אלב. אז אברהם אבינו הופיע אבני ססחר, התרפא מברית המילה על ידי הקדוש ברוך הוא. זה מה שריפא אותו. אז מה זה לשלוח את רפאל? זה לרפא את אברהם מתעוקת החזה והצער שהיה לו ממה? מזה שלא תולך להתהפך עכשיו. הלך רפאל להציל את לוט, ובזה שהוא הציל את לוט, מה הוא עשה? הציל את לוט, ניצל אברהם אבינו. אז זה הפשט הרפואה של אברהם בקטע אחר לגמרי. רבותיי, אלה הדברים, אני רוצה כמה דקות ברשותכם. לוט הזה, כמו שאומר כאן אבני ססחר, לא היה ראוי להצלה. שום דבר שראוי להצלה אין לו. הוא לא ראוי להצלה. למה? כי היה אדם מושחת. מה קראנו בשבוע שעבר? שאברהם אבינו אמר ללוט, ייפרד נא מעליי. בבקשה תיפרד ממני. למה? בגלל שלוט היה גונב, הרועים שלו גנבו, אמר אברהם תיפרד נא מעליי. כל זמן שלוט היה אצל אברהם, הקדוש ברוך הוא לא נגלה אליו. מתי שלוט הלך הביתה, הקדוש ברוך הוא נגלה אליו. דמתך, עד כמה האדם הזה היה מושחת, שכל זמן שהוא גדל אצל אברהם אבינו, הקדוש ברוך הוא לא נגלה אליו. טוב, איפה הוא הלך לגור? קראנו בשבוע שעבר. איפה הוא הלך לגור? הלך בסדום. מה? כי כולם משקה. מה אומרים חז"ל? מה זה כולם משקה? הכל זנות, כך כתוב שמה. הכל זנות. אלה הדברים שכתוב שמה ברש"י, בואכת צוהרה, ומדרש אגדה, על שהיו שותפי זימה, בחר לו לוט בשכנותם. לכן שהם היו שכן, לכן הוא הלך לשם. יפה מאוד. הוא גר שמה, הוא נמצא בסדום, התחתן עם אישה סדומניקית, נולדו לו 4 בנות, ושאותו הוא מוצלחת, יש לו 4 חתנים, הכל בסדר גמור. מגיע סדום, מגיע הזמן של סדום, בסדום, הקדוש ברוך הוא יורד לראות את סדום.
אומר את הקדוש ברוך הוא, בוא אני אגלה לאברהם מה שאני הולך לעשות. אז ברוך הוא מגלה לאברהם שהוא הולך להפוך את סדום. ויקומו משם האנשים וישקיפו על פני סדום, ואברהם הולך עמם לשלחם. כותב כאן רבנו עובדיה ספורנו, מה זה ויקומו משם האנשים? ברגע שהמלאכים יצאו מביתו של אברהם אבינו, התעצם הקטרוג על סדום. למה התעצם הקטרוג? אברהם אבינו רץ אחרי כל אורח להכניס אותו. גבריאל רצה ללכת לסדום. מה עושה אברהם אבינו? רץ, אומר, אנא, בוא, בבקשה, אל תלך, אל תלך. בשלישי למילה הוא רץ. אבינו רץ כדי לתת להם שלוש לשונות בחרדל. מה עושים בסדום כשמגיע אורח? א' כל לא מכניסים אותו. א' כל לא מכניסים אותו. אם הוא הצליח להתפלח, לא מוכרים לו אוכל. ממה הוא התפרנס? מה הוא התפרנס? אומרים חזל, היה לוקח רוגטקה. אתם יודעים מה זה רוגטקה? רוגטקה ציפורים. היו תופסים רוגטקה, מעיפים הציפור, תופסים אותו. היה עושה ציפור על האש. התיישבה עיריית סדום, ואמרה, תשמע, העניים האלה מתפרנסים מציפורים. אז מה עושים? חתכו את כל העצים. אין עצים בסדום. נתיב לא ידעו עית, אומר הפסוק בספר איוב. כדי שלא יבואו ציפורים. לא ציפורים, לא יהיה לעניים. הייתה אישה אחת, הקצעקתה באה אליי הסוכלה, פרשת השבוע. הקצעקתה של מי? של אותה ריבה. מי זאת הריבה? מה? בחרקד, בתרגום יונת בן עוזיאל, בפרקת רב לזר כתוב, מראה במסכת סנהדרין, דף קוטט, אישה אחת נתנה אוכל לעני. הוא שאני אחד שורד, ציפורים אין, במרכולת לא מוכרים לו. מאיפה הוא חי? מאיפה הוא חי? הלכו, שמו מעקב של השבק, וגילו מאיפה הוא חי. הבת שלות, היא הביאה אוכל, שמה בקד, והכנתה לו לאכול. מיד מה? הוציא אותה להורג. איך הוציא אותה להורג? איך? אומרת הגמרא, הפשיטו אותה, מרחו עליה דבש, באו מיליוני דבורים והקצו אותה. עד שמתו. היא צרכה מרוב כאבים. הקצעקתה באה אליי, עשו קלה. מה כותב כאן רבנו עובדיה ספורנו? עשו קלה. עשו כולם שאין ביניהם מוחה אחד. אחד לא מחה על הדבר הזה. מוציאים להורג אישה שנתנה אוכל לעני, לא מוות בעירייה. מורחים עליה דבש, באים מיליוני דבורים ועוקצים אותה. אף אחד לא אומר כלום. תפסו עוד אישה אחת, אומר המדרש, תפסו עוד אישה אחת, שפגשה את חברתה והיא אמרה, הפנים שלך לא נראות טוב. מה יש לך? אומר, אין לנו מה לאכול בבית. אמר, מחר, בקט שלי, שאני בא לשאוב מהבאר, אני אביא לך קמח, מלא קמח, נעשה החלפה. ברגע שראו שהביא הקד מלא קמח, נתנה לחברתה, הוציאו אותה לדין במה? בשריפה. שרפו אותה בכיכר העיר. זה היו המשפטים של סדום. מתאים ממש לבגט של היום. אותו דבר. זה המשפטים של סדום. אורח שבא, היו משקיבים אותו במה? במיטה. קצר, חותכים. ארוך, מותחים. קצר, סליחה, קצר, מותחים. ארוך, חותכים. בית משוגעים במקום הזה. בית משוגעים. הגיע אליעזר, אומר את הגמרא, אמרו לו, בוא תשכב על המיטה. אומר, אני לא שוכב על המיטה כבר עשרות שנים. אני יושן רק בשיעורים. לא עולה על מיטה. הוא ידע שמה? שמקצרים אנשים? אומר, לא, אני לא הולך לישון. אנשים לא נורמליים. רבותיי, ראיתי דבר שמישהו כותב אותו, אין לזה מקור. אבל הוא כותב, אני הולך איתו ביחד בעניין הזה, הוא בן דורנו. לכן אני אומר את זה בערבון מוגבל, אני אוהב מקור. מצאתי בתנחום הישן. חמישה שופטים היו בסדום. חמישה שופטים היו בסדום. רע שבכולם, לוט. שמעתם? חמישה שופטים היו בסדום, רע שבכולם, לוט. מה אומרת התורה? ויבואו שני המלאכים סדומה בערב, ולוט יושב בשער הסדום. מה כותב כאן רשי? מה יושב בשער הסדום? ישב כתיב, אותו היום מינו שופט עליהם. מה זאת אומרת? באותו יום הוא פתאום נהיה שופט? מה? באותו יום נהיה שופט? לא. באותו יום הוא התמנה לבית משפט עליון. באותו יום, עד עכשיו הוא היה במחוזי, עכשיו הוא עבר לעליון. קיבל בעליון, חסר להם שופטים, היה אפשר לצרף אותו. זה הוא הלך, זה האיש הזה. רבותיי, הוא יכול להיבחר בהסכמה. הוא יכול להיבחר בהסכמה. הרוע שלו מתאים עתק הדבק. עתק הדבק, אותו דבר. כותב אותו יהודי, אני אומר, רוצה להגיד את השם של הספר, בגלל שאני לא יודע אם יש איזו אחריות, אבל אני רוצה לומר דבר נפלא. הוא כותב, ואני אומר לך, שמי שפסק למרוח את הבת שלו
בדבש ולשים אותה לחומה, אתה יודע מי זה? לוט בעצמו. הוא זה שאמר למרוח אותה. אמרו לו, ככה אתה פוסק גם את הבת שלך בדרך כלל מה? אתה יכול מה שנקרא להגיד, להקל בעונש, אתה הרי שופט, תדבר עם ההוא מהבגד, שידבר את זה, כמובן לא בטלפון, שלא יהיה לך רוגלה. תפגוש אותו באיזה קיוסק, דבר איתו, תגיד לו, שמע, הבת שלי נתנה אוכל, היא לא התכוונה, הוא לא ידע שהוא אני, חשבה שהוא טייקון, הוא בא עם טסלה, אז חשבו, היא לא ידע שהוא אני, באמת, תסלח לו, תעשה, תנגב את זה. לא! הוא רוצה לומר, הוא זה שאמר למרוח אותה. וואו, אם אתה פוסק כזה פסק, שגם הבת שלך, אז מה מגיע לך? מיד מהמחוזי לאיפה? ישר לעליון, אתה מתאים לקליקה. אתה שייך לנו, אתה שייך לחבר'ה, ישר לעליון. בראבו. רבותיי, נשאלת השאלה, לאברהם, ללוט אין שום זכות להינצל. מה אומרת התורה? אומרת התורה בהמשך, ממה ניצל לוט? והי בשחט אלוקים את אברהם, וישלח את לוט מתוך ההפכה, בהפוך את הערים אשר ישב בהם לוט. אומר כאן רשי במקום, ויזכור אלוקים את אברהם, מה זכירתו של אברהם הלוט? מה זה קשור? נזכר שהיה לוט יודע ששרה אשתו של אברהם, ושמע שאמר אברהם במצרים על שרה, אחותי היא, ולא גילה הדבר שהיה חס עליו. לפי כך חס הקדוש ברוך הוא עליו. רבותיי, לא היה לו שום מצווה? שהוא לעזור הקדוש. אומרת התורה, ויבואו שני המלאכים סדומה בערב, ולוט יושב בשער סדום. מה אומר לוט? בבקשה. בואו אליי, סורו נא אל בית עבדכם, לינו וחצו עליכם, בואו אליי. הנה הכנסת אורחים. הוא מכניס אורחים, מה אתה רוצה? צדיק יסוד עולם. אומר הזוהר הקדוש, אתה חושב שלא תעשה הכנסת אורחים? פעם ראשונה בחיים שלו בסדום שהוא מכניס אורחים. אבל רשי כותב, מבית אברהם למד לחזר על האורחים. אומר הזוהר, בחיים הוא לא הכניס אורח. אז מה קרה כאן? אומר הזוהר, כתוב בפסוק, ויבואו שני המלאכים סדום, ומתי הם באו? מה כתוב בתורה? בערב. חושך. חושך ירד על סדום, אף אחד לא משתובב ברחובות. אין מה שנקרא מנורות לילה. חושך. לוט ישב במשרד וכתב מה? את הפסיקה הקרובה שאחד שנתן אוכל עניים לחסל אותו מחר. הוא כותב את הפסיקה לפי סעיף ג' תשנ"ד, הוא כותב את המספר, הכל בסדר גמור. הוא מסתכל מהחלון, רואה שני אנשים באים. אומר הזוהר, למה הוא רץ לקראתם? לפי שראה דמותו של אברהם אבינו חקוקה על פניהם. למה? מאיפה הם הגיעו? מהבית של אברהם אבינו. השפעת הכנסת אורחים של אברהם אבינו הייתה עליהם, הוא ראה את אברהם אבינו. ויות הוא ראה, מה כתוב בחז"ל? זיו פניו של לוט דומה לאברהם אבינו. הוא ראה את אברהם אבינו חקוק, אומר הזוהר, לכן הוא רץ. הוא רץ כדי, וואו, בואו בבקשה הביתה. למה? עכשיו חושך, אף אחד לא מסתובב. אמר, בואו נעשה סיבוב מאחורה, אף אחד לא יראה אתכם. מה קרה? היה ילד אחד שעשה ג'וגינג, איזה פרחח אחד ברח מהבית. החליט לעשות ג'וגינג, הוא תפס אותם. תפס אותם, צפצף בטוויטר, כולם הגיעו. בהמונה, תפסו את השופט הזה, מה שעשה, וואלה, כולם עכשיו על הבית שלו, מהבוקר עד הלילה. רבותיי, לוט היה מושחת לא פחות מכולם. אין לנו את הזמן עכשיו להיכנס לכל העניין הזה. שואלים חז"ל, על מה נחרבה סדום? על מה נחרבה סדום? האם הם מצווים לתת אוכל לעניים? האם מצווים הכנסת אורחים? בשם המצוות בני נוח אין כזו מצווה. אז מה מונח כאן? חז"ל, אין כזו מצווה. אבל אומרים רבותינו, יש דבר שנקרא אובנטה דליבה. הלב אומר, אומר הנביא יחזקאל, מה הייתה התביעה לאנשי סדום? ויד עני ואביון לא החזיקה. הם לא נתנו אוכל לעניים, זה היה אבון שלהם, על זה נחרבה סדום. שמעתם? כל חורבן סדום על יד עני ואביון לא החזיקה. למה הם נגד אורחים? למה הם נגד אורחים? סדום היה מרכז מרבצי זהב. היו מוציאים סנון מהערוגה, היה בזנף של הסנון היו גרגירי זהב. יכלת לאכול כמה שאתה רוצה זהב. היית קונה 2 קילו סנון, היית מקבל 200 גרם זהב. אנשים קנו ארגזים של סנון. למה? כי יש להם זהב. אמרו, הם באים לחלות ממוננו, אין אורחים פה. אף אורח לא נכנס. זה היה המהלך שלהם. אומר השם משמואל, אמר לי אבי, למה הקדוש ברוך הוא עלתה להם עונש להפוך אותם? להפוך את סדום. למה הפיכת סדום? אומר השם משמואל, העולם חסד ייבנה. העולם נברא בחסד. מי עולם חסד ייבנה? מי בנה את החסד של העולם? מי בנה אותו?
אברהם אבינו. לוט מה עשה? ההפך מזה, מה עשה? הפך את זה, הפך את מה? את ההתנהגות שלו שמה? מה ההתנהגות שלו הייתה? ההתנהגות שלו הייתה הפך המידה של אברהם אבינו, שעולם חסד ייבנה. לקח הקדוש ברוך הוא את כולם והפך אותם על הפנים. ככה כותב השם ישמו על דבר נורא. רבותיי, אלמלא ראיתי לא האמנתי. ואני רוצה ללמוד איתכם קטע גמרא, שבטח למדתם אותו, בטח כל אחד מכם 20 פעם, קראתם אותו מכה עשו חכמנו ועד ימינו זה, בטח שמעתם אותו 20 פעם. בואו נלמד את זה ביחד וננסה להבין את הגמרא הזאת. הגמרא בתענית דף חפלת מדבר על אחד מגדולי רבותינו ששמו נחום איש גמזו. יפה מאוד. ולמה קראו לו נחום איש גמזו? למה? שאמר כל דבר אמר גמזו לטובה. אמרו עליו נחום איש גמזו שהיה סומה. מה היה סומה? משתי עיניו. יפה מאוד. ומה? וקטע משתי רגליו. וגידם משתי ידיו. וכל גופו מלא שכין. כך אומרת הגמרא. ומה היה? והיה מוטל בבית רעוע, ורגלי מיטתו מונחים בספלים של מים, כדי שלא יעלו עליו נמלים. שמעתם? היה שמים את הרגליים של המיטה בספלים של מים, שלא יעלו עליו נמלים. יפה. פעם אחת ביקשו תלמידיו לפנות את מיטתו, ואחר כך לפנות את הכלים, לפנות אותו מהבית. אמרו, שכרנו לך דירה, קומת קרקע, עם מה שנקרא הדשא בחוץ, תשב, תוכל להתאוורר, מקום טוב, לא תקנה של מוות, בוא. אמר להם בניי, פנו את הכלים ואחר כך פנו את הבית. שמובטח לכם שקודמן שאני בבית, אין הבית נופל. רבותיי, שמעתם? אומר בן אדם ומגלה את כוחו ברבים, אני מחזיק את הבית, זה שהבית לא נופל. למה הוא לא נופל? כי אני גר פה. ברגע שאני יוצא מהבית, הבית נופל. רבותיי, צדיקי עליון שעשו ניסים למעלה מגדר הטבע, לא פרסמו את זה ככה ברבים. אני עושה ככה ואני עושה ככה. אומר להם, אנחנו משגם זו, אני, בזכותי, הבית הזה עומד. אם אני יוצא החוצה, הבית מתמוטט. ברבים הוא אומר את זה, לעשרות תלמידים, לא את זה משבק. כולם היו שם. אמרו לו התלמידים שלו, רבי, מה? אומרת הגמרא, פינו קודם את כל הכלים, ואחר כך פינו את מיטתו, ונפל הבית. כמו שהוא אמר, ברגע שיצא המיטה החוצה, התפרק הבית. אמרו לו תלמידיו, רבי, וכי מאחר שצדיק גמור אתה, למה עלתה לך כך? כזה דבר, אדם שבכוח זה שהוא נמצא בבית, לא נחה בבית, למה עלתה לך כך? אמר להם בניי, אני גרמתי לעצמי, שפעם אחת הייתי מהלך בדרך לבית חמי, והיה עם מסוי ג' חמורים, אחד של מאכל, ואחד של משתה, ואחד של מיני מגדים. שמעתם מה כתוב כאן בגמרא? הוא הלך לחמיב, ומה הוא הביא לחמיב? שלושה חמורים עם אוכל. היום השתנו הצבעים. אתה בא לחמיך בלי אוכל, עם שלושה חמורים, ולוקח ממנו שלושה חמורים עמוסים. אחד של מאכל, אחד של משתה, אחד, הוא הולך לחמיב, תראה מה הוא מביא לחמיב, לא כמו היום, אתה בא עם מזוודה ריקה, ממלא אותה. יפה מאוד. בא אני אחד, ועמד לי בדרך, ואמר לי, רבי, פרנסני, אני רוצה לאכול משהו. אמרתי לו, אמתן, עד שאפרוק מן החמור. הוא ראה שעל החמור יש אוכל, אמר, תן לי בבקשה משהו לאכול. אמרתי, בבקשה, חכה, אני אפרוק את החמור. לא הספקתי לפרוק מן החמור, עד שיצא נשמתו, הלכתי ונפלתי על פניו, ואמרתי לו, עיניי שלא חסו על עיניך, יסומו. ידיי שלא חסו על ידיך, יתגדמו. רגליי שלא חסו על רגליך, יתקטו. ולא נתקררה דעתי, עד שאמרתי, כל גופי יהיה מלא שכין. אמרו לו, אוי לנו שראינוך בכך. אמר להם, אוי לי, אם לא ראינונו בכך. עד כאן דברי הגמרא. רבותיי, אני רוצה לשאול שאלה. שאלה פשוטה. אדם בא אליך לבקש דקה, דופק את לך בדלת בבית, אומר, סליחה, אתה יכול לתת לי משהו לאכול? אתה אומר לו, חכה, אני הולך למטבח, אני מביא לך. אתה חוזר בחזרה, מת. מה אתה אומר, רבנו של עולם? עיניי שלא חסו על עיניו, יסומו. ידיים שלא חסו, מה אתה רוצה? הלכתי למטבח להביא לך אוכל, מה אתה רוצה? זה העונש שאמורים לקבל אחד שהלך לפרוק מהחמור ולתת לעני, ולא הספיק עד שמת. אז זה העונש שאדם מקבל? זה העונש? רבותיי, מי קבע את העונש הזה? מי קבע את רף העונש הזה?
מי? הוא בעצמו. הוא בעצמו אמר. זה העונש. הקדוש ברוך הוא גם מעניש ככה? הקדוש ברוך הוא גם מעניש ככה? הלו? מאיפה אתם יודעים? בסדר, הלכו מחנו. מי הוריד לו את הרגליים? הוא לקח מסור וחתך אותם? הוא לקח מסור, חתך את הרגליים, את הידיים? לא. הוא לקח מסמרים, הכניס בעיניים? לא. הוא עשה חורים בגוף שיהיה לו שכין? לא. אז מי עשה לו את זה? מי עשה לו? למה הוא עשה? אמרתם שהוא לא מעניש ככה. אז מה? אז מה? אני יש לי הרבה בקשות, הם כנענה בסירוב. אז מה? אם לא מגיע לו, אז לא עושים לו את זה. אם לא מגיע לו עונש כזה, על מה? אז הוא ביקש, אז מה קרה? ביקש, התשובה היא לא. אם אתה רואה שהקדוש ברוך הוא נענה לבקשה, סימן שמה? סימן שהקדוש ברוך הוא חושב שמגיע לו. למה מגיע לו? מה הוא עשה? רבותיי, פלא פלאי פלאות. יש כל מיני תשובות, הוא לא לקח איתו סנדוויץ', היה רעב, כל מיני תשובות יפות שיש לנו. ראיתי השבוע, עברתי על סדר הדורות, ערך נחום איש גמזו. למה חיפשתי את נחום איש גמזו? אם אתם זוכרים, בשבוע שעבר הבאנו, מה הבאנו? מה שהביא השף החיים, מה שאמר השף החיים, שצדיקים אוכלים מן הגזל ואומרים כדר לעומר. אתם זוכרים שבוע שעבר, מה זה גזל? מה זה גזל? גמזו לטובה. מי המייסד של גמזו לטובה? נחום איש גמזו. אז הלכתי לחפש משהו על נחום איש גמזו, כי חשבתי שאני ממשיך את השיעור בעזרת השם. הלכתי לחפש משהו. פתחתי סדר הדורות. ערך נחום איש גמזו. הוא כותב שמה, מי היה נחום איש גמזו, אצל מי הוא למד, מי התלמידים שלו, תלמיד הזה, תלמיד הזה, מביא שמה פירוט. תוך כתה הדברים הוא כותב, ועיין בספר הגלגולים של הרמה מפנו. הרמה מפנו. נו, הלכתי, לקחתי ספר הגלגולים של הרמה מפנו. כותב הרב רמה מפנו, רבי מנחם עזריה מפנו, סדר הדורות מעתיק אותו. ודע, כי נשמתו של לוט נכנסה בנחום איש גמזו. אני חוזר, נשמתו של לוט נכנסה בנחום איש גמזו. מה עשה לוט? לא נתן אוכל לעני, לא נתן אוכל לעני, ומה פסק עליהן? שכל מי שנותן אוכל לעני, מה הדין שלו? מוות, זה היה בסדום. ולוט מה היה? שופט. יפה מאוד. אומר הרב מנחם עזריה מפנו, מה אמר המלאך בפרשת השבוע? מה אומר המלאך ללוט? הוא אומר לו, בבקשה, תתא מהר מהעיר הזאת. למה? ויאמר אליו, הנה נשאתי פניך גם לדבר הזה, לבלתי הופכי את העיר אשר דיברת. מהר ימלא את שמה, כי לא אוכל לעשות דבר עד בואך שמה. אני לא יכול להפוך את הסדום והמורד, מה עוד שבועים? למה? עד שאתה לא מגיע לשם. אומר המנחם עזריה מפנו, על הבסיס הזה אמר נחום איש גמזו, הבית הזה לא ייפול כל זמן שאני בבית. למה? כמו שהמלאך אמר ללוט, מה המלאך אמר ללוט? כל זמן שאני בבית, כל זמן שמה? כל זמן שמה אני בבית, אמר נחום איש גמזו, לא יקרה שום דבר. ברגע שאני אצא, חרב הבית. כמו שאמר המלאך ללוט, כל זמן שאתה בעיר, אני לא יכול להפוך את העיר. מתי אני אפר? תצא, אני אפוך אותה. אותו דבר נחום איש גמזו אמר, תדעו לכם שכל זמן שאני בבית, זה לא יתהפך. למה זה לא יתהפך? כי אני במקור מי אני? אני במקור לוט. אם אני לוט, לא יתהפכה העיר, גם זה לא יתהפך. אם ככה, יוט ומה הוא עשה? יד אני ואביון לא החזיקה. הם לא נתנו את יד אני ואביון, לכן אמר, ידיי שלוחסו על ידיך, התקטעו. רגליי שלוחסו על רגליך, רדפנו את מה? כל אלה שמה? שהיו נותנים אוכל, רדפנו אחרי נתפוס אותם. רגליי שלוחסו על רגליך, התקטעו. העיניים שלי שלוחסו על עיניך, לא רק העיני העני הזה, אלא הכוונה לעניים שהיו בסדום, שלא ריחמנו עליך, הם יסומו. ולא נחת דעתו, עד של כל גופו יהיה מלא שכין. על פי מה שאומר אותו אברך, שכותב בספר שלו, שגם הוא זה שפסח את מה? שימרחו את הבת שלו בדבש ויבואו דבורים ויאכלו אותה. יכול להיות שזו הייתה הבקשה שלו. שמה? כמו שבאו דבורים לעקות. זה הוא לא כותב. זה אני הלכתי בקו הזה הלאה. היות ובאו דבורים ועקצו את הבת שלו עד שמתה, הוא לא נרגע עד שאמר מה? שכל גופי יהיה מלא שכין. למה מלא שכין? כמו שעשו לאותה ריבה שמרחו אותה בדבש ובאו דבורים ועקצו אותה, באותה מידה
זה מה שביקש נחום איש גמזו לעשות, לכן הוא ביקש לחפר על מה שהיה לוט בגלגול הקודם, אלה הדברים שכותב רבי מנחם עזריה מפנו ומופיע בסדר הדורות. על פי היסוד הזה רבותיי, אנחנו נמצאים בפרשה שכולנו לומדים מה זה עמידת החסד, היא רצון שבעזרת השם נדבק במידתו של אברהם אבינו, נרבה בחסדים, והקדוש ברוך הוא ישלח לנו את משיח צדקנו במהרה בימינו, אמן ואמן. אמן.